ערב טוב לכולם, שנה אזרחית חדשה, שתהיה לנו שנה אזרחית טובה. אנחנו מתחילים חומש חדש, חומש שמות, פרשה חדשה, פרשת שמות, ואיך לא נקרא לשיעור הזה שמות שמות, לכל איש יש שם. נדבר היום על שמות, אז לכל איש יש שם שנתנו לו אבי ואמו, נתן לו אלוקים, ולמה בכלל אכפת לנו משמות, מי זה מעניין בכלל השמות, ובשביל מה גם לחזור על כל השמות שכבר נאמרו לנו לפני שתי פרשות בפרשת ויגש, למה עוד הפעם הפרשה חוזרת על השמות האלה, ובכלל מה מיוחד בשם, מה יש בשם שהוא כל כך מיוחד, ננסה להבין ביחד. אז אנחנו מתחילים את המסע, מסע של ספר שמות, וככה זה מתחיל. משהו מעניין, כן. שמות. בכל התנ"ך את לא מוצאת שם אחד שחוזר פעמיים אחד על השני. נכון. בוא נגיד אברהם. היום יש בלי עין הרע מיליונים של ילדים אברהם. זה מעניין באמת. שאף פעם לא חוזר. אני חושבת שכן שמתי לב שהיו שמות שכן חוזרים על עצמה, אבל... לא, לא, בתורה עצמה, כן, הבן של והבן של והבן של, לפעמים יש בנים שטיפה חוזר, אבל ממש צודקת, אין... זה לא כמו היום, נכון. מעניין. הם ציור. כן, אין אברהם אחר בתורה. לא. אבל למה? זה קצת מודיע לנו את המאוחר, אבל לא משנה, אנחנו כבר לא לפי הסדר, אז נזרום עם זה, עם החוסר סדר, כי המהות של השם מעיד על התוכן שלו, של הדבר, במיוחד שמדובר בשפת הקודש. אז הרי אנחנו יודעים שבראשית, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון שייתן שמות לכל לכל החיות, הוא בהתחלה ביקש מהמלאכים והם לא יכלו מכיוון שאין להם את היכולת לעשות חיבור בין הרוחני לגשמי, אבל אדם הייתה לו את היכולת לפני חטא עץ הדעת לראות את המהות הפנימית של כל דבר ולתת לו את השם שלו. אז מכיוון שבתורה אנחנו נפגשים עם דברים שהם ראשוניים, שהם כאילו יוסף, יוסף לי השם עוגיה, בדיוק, בדיוק. כל השמות של השבטים, ראובן, ראובן, שמעון, השם שמע לי, לוי הפעם אישי התלווה אליי. תמיד בתלת ותקרא את שמו. כן. תמיד האישה את הבא. היום לא. היום הדברים קוראים לגבי איזה שאלה. תלוי איפה. האמת היא שזה אמור להיות עבודה משותפת של החרדים, רק דברים. אני לא יודעת להגיד לך את זה, כי אני, לפי מה שאני יודעת, זה עבודה שאמורה להיות של שני ההורים. אבל מי שמכריז על זה בבית כנסת, זה בדרך כלל אבא, אבל זה לא אומר שלא היה שיתוף פעולה של האמא עם זה. שמעתי אמא אחת שלו. אז יש באמת עניין של המהות של הדבר שנקרא, והתורה שלנו הרי זה, כל הדברים הם כאילו שבלון הראשונה, התבנית הראשונה של הדברים. אז כל דבר הוא בפעם הראשונה מוצג לפנינו. אז כשדבר מוצג בפעם הראשונה, אז קוראים לו בשם. אחר כך הוא כבר הוצג הדבר הזה. כל דבר, כל דבר, כל דמות שאנחנו מגלים, כל דמות שאנחנו מכירים, היא דבר אחד שמייצג כל כך הרבה דברים אחרים. הרי זה לא רק סיפורי אלף לילה ולילה, יש כאן עניינים הרבה יותר עמוקים. גם השפה העברית, זה הגיע מעבר, שם ועבר. השפה הגיעה משם, לכן קוראים לה שפה העברית. אברהם העברי, גם בגלל שהוא עבר והוא הגיע מהעבר השני, לכל דבר יש הסבר. אז למשל עם החיות, אני לא יודעת אם אתם יודעים, למשל, לא את כל החיות אני יודעת, אבל חלק למשל, כלב, למה קוראים לו כלב? כי כולו לב. חתול, בגלל שהוא מחתל את ההפרשות שלו. לא זוכרת את כל החיות. נכון. האותיות מקבלות, לכל אות יש כוח, לפני עצמה, אבל גם חוץ מזה שיש לה כוח, בגלל שזאת, היא גם מקבלת מיקוד מסוים, והעברה מסוימת, ולפי זה יש לה השם כוח. נכון, אז אנחנו ממש מקדימים את המאוחר, אבל אחלה, לא משנה. בגלל זה גם התורה היא גם לא מנוקדת, כי כל אחד מקבל אותה לא סתם אחר כך הביא את הניקוד, לא סתם לא נקדו את התורה. נכון, נכון. יש דברים מאוד עמוקים בתוך השפה העברית, כן.
אז ברור שהשמות זה לא סתם שמות, יש עניין עם השמות, יש עניין רוחני, יש עניין לאותיות, יש עניין לשפת הקודש, ללשון, לשון ספרים, כרכים, זה עומקים, אני חושבת, זה אחת גם הסיבות שכל כך הסתבכתי עם השיעור, כי התחלתי לקרוא, ועוד קראתי, ועוד קראתי, וזה חשוב, וזה חשוב, וזה חשוב, וזה חשוב, ומרוב עצים כבר אי אפשר לראות את היער, ואני חייבת להביא משהו, ואני רוצה להביא את הכל, ואי אפשר. אז אני... אז בוא נראה. אז איך פרשת שמות מתחילה? פרשת שמות מתחילה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. והיא כל נפש יוצאי ירך יעקב, 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימת יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ויקם מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. ככה מתחילה לנו הפרשה. והרב חנן פורט בספר שלו מעט מן האור, יופי של דרשות על החומשים, הוא אומר שהמעבר מבראשית לשמות זה מעבר מספר של יחידים לספר של אומה. אנחנו עוברים מסיפורים על יחידים להתהוות של אומה. דיברנו על זה גם בשיעור של עבר, שעבר, שעכשיו אנחנו מתחילים להתייחס, זה כבר לא אברהם, יצחק ויעקב והשבטים, אלא עכשיו זה הסיפור של עם ישראל. מתחיל הסיפור של עם ישראל. מצאתי מאמר מאוד מעניין של אישה בשם נורית גאלדור, כנראה עברתה את שמה או משהו, מרצה לתנך, תואר שני, מלמד במדרשות, כאילו אישה מאוד עמוקה. היא כותבת דברים מאוד יפים, היא כותבת למשל, שכל התקופה הזאת של ספר בראשית, של כל האבות, כל הגדלות שלהם, זה הכל בעצם כאילו הכנה, זה כמו הכנה שמכינים את השדה לפני שזורעים אותו. אז זה מכין את הדרך, מכשיר את האדמה לתקופה שלנו לזה שהנה עכשיו מגיעה, נשתלת עכשיו האומה החדשה. האומה של עם ישראל, הגוי הגדול הזה שהוא הולך להיות עם ישראל. הגוי הגדול שעליו התבשר אברהם עוד בברית בין הבתרים ש... אני אעשה אותך לגוי גדול, אז הנה עכשיו זה מתחיל, ועכשיו ההתחלה של כל זה. ובספר שמות זה את התכלית ממש, כל מה שהתכוננו אליו, והכנו את עצמנו אליו בספר בראשית, עכשיו מתחיל להתממש, ממש עכשיו בספר הזה. הוא ממש אומר את זה גם במשפט, בדיוק. פרו ושרצו. כן. כמו פרו ועו, אז כמו... כן, כן. פרו וישרצו וירבו ויעצמו מאוד מאוד, יש כאן תיאור של... כמו הברכה. יש גם תיאור של הרבה מעבר לזה, שזה פרו, אנחנו יודעים, וישרצו זה כמו שרצים שממליטים הרבה, כאילו שישה בקרס אחד, וירבו, באמת נהיו הרבה מאוד, ויעצמו, נהיו חזקים מאוד גם, חזקים, חזקים בכוח, חזקים במספר. אז הנה נולד עם ישראל, עם ישראל נולד עכשיו, הפכנו ממשפחה, משבטים, ממשפחה לעם אנחנו הופכים עכשיו. ומה שמעניין זה שהבן אדם הראשון שקורא לנו עם, זה לא הקדוש ברוך הוא, וזה לא אנחנו, אלא פרעו. דווקא פרעו הרשע הוא זה שקורא לנו עם בפעם הראשונה. הוא כותב, כאילו רק בעצם בגלות, אנחנו, המשפחה של יעקב, הופכת ממשפחה לעם. והוא אומר, ויומר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, מאיתנו. עם ישראל נהיה עם ישראל. הם הגיעו 70 נפש, הם הגיעו משפחה, והנה הם נהיו עם. דווקא הוא זה שמגדיר אותנו, מכתיר אותנו לעם. והרב חנן פורט מפנה תשומת לבנו לעוד דבר מאוד מעניין, הוא אומר שלמרות שבמגילת העצמאות כתוב בארץ ישראל קם העם היהודי, האמת היא שבארץ מצרים קם העם היהודי. עובדה ששם העם ישראל קם בארץ מצרים. בשונה מכל שאר העמים שלאט לאט נבנים במולדת שלהם עצמם, עם ישראל עוד אחד מהייחודים שלנו, שאנחנו נבננו במקום אחר לגמרי, נבננו במקום הכי נמוך בעולם, בארץ מצרים. אז אנחנו מתחילים עכשיו בעצם בחומש שמות לראות את ההבטחה מתחילה להתממש. ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם בברית בין הבתרים מתחילה להתממש עכשיו, להתגשם עכשיו בספר שמות. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם
ועבדום ועינו אותם 400 שנה, ודור רביעי ישובו הנה. זה מה שנאמר אז בברית בין הבתרים, והנה עכשיו אנחנו גר בארץ אחרת, זרחה ירד לארץ אחרת. אז הקדוש ברוך הוא הבטיח הבטחה לאברהם, ואני רוצה להגיד כמה מילה וחצי על העניין הזה של הבטחות. יש ילדים שאיך שהם שומעים את המילים אני מבטיחה לך או אני מבטיח לך, ישר נהיה להם על הפרצוף לא פרצוף טוב, כי הם יודעים שעבוד להם. איך שאמרו להם מבטיחה או מבטיח, בטוח הם לא מקבלים. כאילו יש להם מאוד קלות על ההדק להבטיח דברים רק בשביל לנפנף את הילדים, שיפסיקו לנג'ס, שיפסיקו להפריע, שיפסיקו לעשות רעש, שלא ינדנדו, אז יאללה בסדר, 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 כן, אבל לא מתכוונים באמת לעשות את זה. וזה דבר שאסור לעשות אותו. אסור לתת הבטחות שלא מתכוונים לקיים. לא רק לילדים. במיוחד לא לילדים, כי אין להם את הכלים בכלל לאבד את זה ולהבין את זה ולעשות עם זה משהו. מבחינתם, במיוחד בגילאים היותר צעירים, אנחנו כל יודעים, כל יכולים, מין חצי אלים כאלה עבורם, וכשחצי אל מבטיח הבטחה ולא מקיים, האכזבה היא מאוד גדולה. וגם אנחנו אלה שמייצגים עבורם את הביטחון של העולם, אז אם אנחנו כאלה שמייצגים את העוגן של העולם, את הביטחון של העולם, מבטיחים ולא מקיימים דברים, אז העולם זה מקום, נהיה מקום מאוד לא בטוח. אנחנו כמייצגים של העולם, העולם נהיה מקום מאוד לא בטוח. אז הקטע הזה של להבטיח ולא לקיים, הוא לא רק עניין שזה לא נחמד וזה לא יפה, זה ממש הרסני להתפתחות של הילדים. וצריך גם להבין שאנחנו עושים את זה לא בגלל שאכפת לנו כל כך מהילדים, אלא בגלל שלנו אין סבלנות, בגלל שלנו אין כוח. זאת אומרת, אנחנו עסוקים בצרכים של עצמנו, שיהיה לי שקט עכשיו שיניחו לי, מאשר בזה שאני עכשיו צריכה להיות הורה, ולהיות הורה זה לפעמים תפקיד לא נעים, ואני צריכה להיות לא נחמדה, או אפילו להתאפס כרעה, כי אם ילד רוצה משהו ואני לא נותנת לו את מה שהוא רוצה, אז אני אמא רעה, יכולה להיות באותו רגע עבורו, וזה בסדר, כי זה התפקיד שלי. תפקיד שלי להיות עבורו אמא רעה, כי כדי להיות אמא טובה, אני חייבת להיות רעה בשבילו לפעמים. כי אם אני כל הזמן טובה ונחמדה, אני לא עוזרת לבן אדם הזה לגדול, אני לא עוזרת לו לפתח כוחות, ולא עוזרת לו לפתח יכולות, אני לא עוזרת לו לפתח כלום, בזה שאני נותנת לו את כל מה שהוא רוצה, ולא, אף פעם לא אומרת לא. אז צריכים לדעת מתי להגיד לא, צריכים לדעת מתי להגיד כן, אבל בעיקר צריך לדעת לא להבטיח הבטחות שלא מתכוונים לקיים. כשילדים באים ושואלים שאלה, במיוחד יש להם טבע לבוא ולשאול אותם, שאנחנו נורא לחוצות ולא נורא מקשיבות, לא נורא מרוכזות, והן מיד אומרות כן בשביל נפנה, ואז הבטחת. עכשיו את הבטחת. אז צריכים ללמוד לענות לא כן ולא לא, אלא אני צריכה לחשוב על זה. וללמד את הילדים שזה בסדר, אני יכולה לחשוב על זה, אבל אם אנחנו אומרים אני צריכה לחשוב על זה, צריך להיות אחראים וגם לבוא אחר כך לילד ולהגיד חשבתי על זה ו... כאילו לא עוד הפעם, כי אחרת זה שוב, הבטחתי ולא עשיתי עם זה כלום, אמרתי שאני אחשוב על זה, ולא באתי בחזרה. אז צריך גם עם זה לשים לב. אבל לא להיות עם האצבע קלה על ההדק, לא להגיד כן ולא להגיד בסדר, ולא להבטיח דברים, אם אנחנו לא באמת מתכוונים לעמוד מאחורי זה. לא לטוב ולא לרע. עדיף לא לפה ולא לפה, עדיף. אני צריכה לחשוב על זה, רגע אני צריכה לחשוב על זה. גם אם הרגע הזה זה כמה שעות, זה בסדר. מותר. צריכה להתייעץ, צריכה לדבר עם אבא, צריכה לדבר עם החברה, צריכה לדבר עם השכנה, רגע. אז בוא נחזור בחזרה לפרשה שלנו. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. הרב יונתן גרוסמן מבית המדרש הווירטואלי של ישיבת הר עציון בגוש עציון, הוא מביא מהדברים של הנציב מוולוז'ין, שהוא כותב על הכינויים של החומשים של התורה, שהוא קרא בספר של בעל ההלכות הגדולות. זה רבי שמעון קריא, הוא חי לפני הרבה מאוד שנים, בשנת 840. הוא כותב אז ספרים, ומשם הנציב מוולוז'ין מביא לנו דברים. אז הוא כותב שבראשית קיבל את הכינוי ספר הישר, ויקרא קיבל את הכינוי ספר כהנים, במדבר קיבל את הכינוי חומש פקודים, דברים קיבל את הכינוי משנה תורה, ורק שמות קיבל שם כזה לא מיוחד בכלל, ספר שני. הוא נו ספר שני. מה הוא אומר? הוא
הוא אומר שזה בא ללמד אותנו שהייחוד של הספר שמות, שהוא החלק השני של ספר בראשית, זה הייחוד שלו, של ספר שמות. המשכיות. הוא כאילו המשך של ספר בראשית, הוא לא עומד לגמרי בזכות עצמו, הוא ספר שני. חלק ב'. כן, חלק א' בראשית, חלק ב' שמות. הוא אומר, הוא לא פותח תקופה חדשה, ספר שמות, אלא הוא ממשיך את הסיפור של ההתגלגלות של משפחת יעקב, עכשיו במצרים, עד שהם גם יוצאים, עד שהם יוצאים מארץ מצרים, ואז יש לנו את במדבר. זאת אומרת, זה ממש המשך. הוכחה נוספת לזה שזה באמת ספר שני, חלק א', חלק ב', זה כבר למדנו, מה המילה הראשונה שמתחילה את ספר שמות, ואלה שמות. אז כבר למדנו מרשי, שכשזה מתחיל ב-ו-אלה, ולא אלה, אז ו-אלה מחבר, עושה קשר בין הדברים, ואם זה בלי ו, אלא רק אלה, זה מפריד. אין קשר בדברים. מה רשי הביא לנו כדוגמה? רשי הביא לנו כדוגמה בפרשת משפטים, שכתוב, ואלה המשפטים, אז הוא דיבר על הפרשה הקודמת, שכמו שאנחנו, בפרשה הקודמת, עשרת הדיברות ניתנו בסיני, כך גם החוקים והמשפטים שמגיעים בפרשת משפטים, יש להם תוקף כמו עשרת הדיברות שקיבלנו בסיני. מאיפה הוא מביא את זה? הוא מביא את זה ממדרש שמות רבה שכתוב, אמר רבי אבאו, כל מקום שנאמר אלה פסל הראשונים, ואלה מוסיף שבח על הראשונים. כלומר, אלה מפריד ואלה מחבר. אז אנחנו רואים שגם זה מוכיח לנו שזה לא סתם דברים שנאמרים, כאילו איזה רבי אמר פה ורבי אמר שם, אלא באמת יש קשר בין הדברים, והחומש הזה ממשיך. אנחנו ממשיכים חלק ב'. אז באמת מה אכפת לנו כל כך מהשמות? למי זה באמת אכפת השמות האלה? ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, איש את יעקב, איש וביתו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. למי אכפת? כבר דיברנו עליהם, עוד הפעם. מה רשי אומר? ואלה שמות בני ישראל, אף על פי שמנען בחייהם בשמותם, זאת אומרת שהוא מנע אותם, כשהם עוד היו בחיים אז, חזר ומנען, מנע אותם, אחר מיטתן, אחרי שהם כבר נפטרו, להודיע חיבתן שנמשלו ככוכבים, לספר לנו כמה הוא מחבב אותם, כמו שהוא מדבר על הכוכבים שמוציאן ומכניסן במספר ומכניסן בשמות. כתוב, המוציא במספר צבאם לכולם בשם מקרא, כתוב בתהילים. שכמו שהקדוש ברוך הוא סופר את הכוכבים, מוציא, מכניס את הכוכבים, קורא להם שמות, שחק איתם, מסדר אותם. למה? כי הוא מחבב אותם. את זה עושים עם מי שמחבבים. אז רשי אומר לנו, הסיבה שעוד הפעם התורה מביאה לנו את כל השמות ומונה לנו את כל השמות, זה כדי להודיע לנו כמה שהקדוש ברוך הוא מחבב אותם. לא סתם, מחבב אותם בשם. היו חשובים שהם עשה השבטים. נכון, אבל זה לא, אבל זה לא סתם. הוא יכול להגיד, הגיע, לגמור את יעקב איש וביתו, והוא, אנחנו יודעים כבר מי מגיע, מי כל האנשים שהגיעו. יש סיבה למה הוא מונה אותם עוד הפעם. אחת מהן זה שהוא רוצה לספר לנו, התורה רוצה לספר לנו, כמה שהקדוש ברוך הוא מחבב את האנשים, כמה, איזה חיבה גדולה יש לו, ולכן הוא מתייחס לכל אחד ואחד בשם. הכלי יקר, רבי שלמה אפרים, אומר, פרש רשי להודיע חיבתן שנמשלו לכוכבים, כי יש אומרים שכוכב, אף על פי שאינו נראה ביום, ממילא הוא נמצא גם ביום. כן, לא סתם הוא משווה את זה לכוכבים. ככה צדיק לעולם הבא שנמשל היום. כאילו יש לו מציאות ואינו נראה ואינו עבד בעצם לדור, כי להפך, הכוכב אינו נראה, אבל כמו שאומרים, בלילה כן רואים אותו, ככה גם האור של הירח, ככה גם האור של הצדיק זורח לנו גם אחרי שהוא כבר איננו. אז הוא אומר לנו, לא סתם הוא משווה אותם לכוכבים, כי כל אחד ואחד מהם הוא זורח כמו צדיק, שאפילו הרי אומרים שצדיקים חיים במיטתם יותר מאשר בחייהם, זאת אומרת שהם נמצאים כאן ויכולים לעזור לנו הרבה יותר אחרי לכתם מאשר כשהם היו כאן, כי יש להם אפשרויות לעשות שם למעלה הרבה יותר. אז אמנם אנחנו לא רואים אותם כמו שלא רואים את הכוכבים במהלך היום, אבל אחרי, בלילה, בעולם הבא, אנחנו רואים אותם הרבה יותר, יש להם את האור הזה. ככה זורח אור הצדיק אחרי הערב, אחרי שהוא איננו. והוא אומר, ולי נראה, לפי שכל, עיקר שם טוב של האדם,
אינו ניכר כל כך אחרי מותו, אינו ניכר אלא אחרי מותו. זאת אומרת, לדעתו אפילו השם הטוב של הבן אדם, היכולת לראות, השם, אנחנו מדברים על שם טוב, היכולת לראות את הבן אדם ובאמת מה הוא היה, וכמה טוב הוא עשה, ומה הוא תרם לעולם, ומה הוא הביא, ומה הוא עשה, אפשר לראות את זה הרבה יותר אחרי שהבן... אפשר לפתוח את הדלת סתם? לא, לא, אוקיי, זה אוקיי. רק גל חום. אוקיי. אפשר לראות את זה הרבה יותר אחרי שבן אדם כבר איננו. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים בהספדים, שהולכים מן עכשיו שהרב שטיינמן נפטר, כל ההספדים ששומעים על הבן אדם, שלא דברים שאפילו לא ידענו כשהוא היה חי, או שלמשל אמא של חברה שלנו לא מזמן נפטרה, ואמרה לי, ישבתי שם ושמעתי סיפורים על אמא שלי שאפילו לא ידעתי, מאנשים שלא, כן, לא ידעתי אפילו, כל מיני דברים שאמא שלה עשתה ופעלה ועזרה, ואפילו לא ידע, כי ילדים אנחנו מכירים את ההורים שלנו מזווית, ראייה של ילדים, ואחר כך כשההורה נפטר, פתאום יושבים שם כמבוגרים, ושומעים על פעילות של בן אדם, שאפילו לא ידענו שהוא עשה. אז השם הטוב של הבן אדם, עוד פעם אנחנו בשמות, השם הטוב של הבן אדם, הרבה פעמים אנחנו מגלים אותו, את השם הטוב הזה, כמו את הכוכבים, רק אחר כך, כשזה כבר אחר כך, אחרי שהלילה עולה, אחרי שהוא כבר איננו. זה גם זווית ראייה מאוד... מאוד יפה לדעתי. אז אני אומרת, גם אנחנו כוכבים, כל אחד ואחד מאיתנו, הילדים שלנו בטח ובטח הם כוכבים, ולפעמים גם אנחנו כוכבים בשביל אנשים אחרים. או אם נגיד אני רוצה לדבר על הילדים שלנו, להיות כוכבים בשביל הילדים שלנו בעודנו כאן, כן, לא אחרי שנלך, זה אומר שלפעמים אנחנו צריכים להיות לידם אבל לא להיראות, כאילו זה אור יום ולא רואים את הכוכבים. כי לפעמים אנחנו נותנים בלי שבכלל אנחנו צריכים לתת, ועוזרים כשלא צריך לעזור, ומנסים להקל כשלא צריך להקל, אלא צריך לאפשר לילד או למתבגר או למה שזה לא יהיה, לעבור את מה שהוא צריך לעבור בכוחות עצמו. אז לפעמים אנחנו צריכים להיות כוכבים ביום, כאילו כוכבים שלא רואים אותם, נמצאים שם למקרה הצורך, אבל יותר במצב של היעלם, כדי שהילדים שלנו יוכלו לעשות את מה שהם צריכים לעשות, בלי שאנחנו נעשה את זה בשבילם. כי למרות שאנחנו יכולים לעשות את זה הרבה יותר מהר והרבה יותר טוב, ולפתור להם צ'יק צ'ק כביכול את כל הבעיות, צריכים לעבור את זה לבד, צריכים לפתח את השרירים של עצמם לבד. אם נעשה את זה בשבילם ונהיה שם כל הזמן כוכבים מהירים, איך הם יגלו את האור של עצמם? צריכים לזוז, לתת להם לראות את האור של עצמם, לזרוח מעצמם ולראות את האור. אז לפעמים זה הרבה יותר קשה לעמוד מהצד מאשר לעשות, עשייה לפעמים זה הרבה יותר קל מאשר לקחת כמה צעדים אחורנית, אבל בשביל לעזור לילדים שלנו לגדול ולגלות את עצמם זה הרבה יותר נחוץ מאשר לעזור. באיזשהו אופן צריכים להסתכל על זה קצת עדיף לא לעזור, עדיף אפילו לא לעזור, כאילו שהאינסטינקט הראשון שלנו לעזור, אז לדבר איתו ולהגיד לו לא. כאילו בוא נראה, אולי לא חייבת לעזור, אולי אפשר לבד. ורואים את זה כבר ממש מתינוקות, שרואים תינוק ששוכב בעריסה ועוד לא יודע מעצמו כלום, ומחפש את המוצץ, מנסה לתפוס את המשר, באים ודוחפים לו, רגע, שנייה, תנו לו לנסות לבד. אולי הוא יצליח לבד להכניס את המוצץ. לא, לא מדברת על צורח, לא מדברת על בוכה. לא מדברת על בוכה במצוקה. יש הורים, אני הייתי כזאת, אני לא יכולתי לראות מצוקה שנייה, כאילו, לא יכולתי, היה לי נורא קשה. אבל זה לא נכון, זה לא גישה נכונה, לא מדברת על תינוק שצועק. זה מה... אני יודעת, לנעול נעליים, אני עוזרת להם בצ'יק. למה? כן, הוא נפל, רגע, תני לו לקום. זה ישר הצימרים, למה? מסכן. הוא לא ילמד ככה בכלל שיש לו כוח. הוא יחשוב שהוא פלגמט ולא יכול לעשות שום דבר לבד. הכל צריכים לעזור לו, כל הזמן עוזרים לו, מסכן. אוקיי. אז אור כוכבים לפעמים צריכים לזוז הצידה ולאפשר לילדים לגלות את האור של עצמם. שיראו שיש להם אור, אבל אפילו לא יודעים שיש להם אור. אז איפה האור הזה תמון? מאיפה האור הזה של הכוכבים הזה מגיע? מאיפה האור הזה שלנו, של הילדים, של האנשים מגיע? כמו שהתחלנו את השיעור, זה תמון בתוך השמות, זה תמון בתוך האותיות של השמות שלנו, שם נמצא האור הזה.
הרב זמיר כהן מדבר המון על כן, הוא מדבר המון על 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 אותיות, על לשון הקודש, על על מאוד מעניין, יש לו דיסקים על גבי דיסקים על גבי דיסקים של שיעורים. הוא אומר שבתוך האותיות של שפת הקודש תמונים גנוזים תכנים, יש שם תכנים גנוזים, כמו האור הגנוז, יש תוכן רוחני שגנוז בתוך האותיות של של השפה שלנו, והאותיות האלה הם שלבים של שורש רוחניים, של שורשים רוחניים של הטבע. הטבע זה הקדוש ברוך הוא, זה מילה אחרת לקדוש ברוך הוא. הכוחות של הטבע שמהם העולם שלנו נברא, היקום שלנו נברא, גם הגשמי וגם הרוחני, עם כל הפרטים שיש בו, זה הנקודות שדיברת עליהן. ולפי הסדר, כן, לפי הסדר, והאותיות שבתוך השם, הן גם מעידות על איזשהו סדר רוחני של הבן אדם עצמו. כי יכולים להיות בני אדם עם אותם עם, עם, עם אותם אותיות למשל של השם, אבל עדיין זה לא אותם כוחות. וכמות האותיות. וזה מה שהתחלתי להגיד, שאני ניסיתי לצמצם, כי אחרת התפזרתי עם כל מה שיש להגיד. אז לכל אות יש כוח שהיא מייצגת, אבל אנחנו עוד אפילו לא יכולים להיכנס, אי אפשר להקל את זה. אז הוא אומר, בגלל זה למשל, אחד הדברים, ובגלל זה רציתי תהילים, איפה התהילים? יש הרבה מזמורים של תהילים שמסודרים לפי סדר אותיות עולה. עולה או יורד, הרבה פעמים זה עולה. למה? כי יש עניין, למה זה מסודר דווקא בסדר הזה? יש עניין. אז אחד המזמורים שאני מאוד אוהבת זה קוף יוד א', אני אקריא לכם אותו. תראו את האותיות, איך זה עולה, בסדר. הללויה, עודה אדוני בכל לבב, בסוד ישרים ועדה, גדולים מעשי אדוני, דרושים לכל חפציהם. הוד והדר פועלו וצדקתו עומדת לעד, זכר עשה לנפלאותיו, חנון ורחום אדוני. טרף נתן ליראיו, יזכור לעולם בריתו, כוח מעשיו יגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים, מעשה ידיו אמת, ומשפט, נאמנים כל פיקודיו, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר, פדות שלח לעמו, ציווה לעולם בריתו, קדוש ונורא שמו, ראשית חוכמה עירת אדוני, שכל טוב לכל עשיהם, תהילתו עומדת לעד. ממש כל האותיות זה מסודר. פרק קוף יוד ט' בתהילים, זה הפרק הכי ארוך, והוא מסודר גם כן באותו אופן, לפי האותיות. כל אות יש לה 8 פסוקים, א' 8 פסוקים, ב' 8 פסוקים, ג' וכו' וכו', בגלל זה כזה פרק ארוך. ובפרק קוף יוד ט' שרוצים לקרוא את אותיות הנשמה, שרוצים לקרוא לעילוי נשמת מישהו, אז הולכים לפרק הזה. ולפי סדר האותיות קוראים את הקבוצה של ה8 פסוקים האלה. למשל, ריבקה סבתא שלי זכרונה לברכה, אז קוראים ריש, את 8 פסוקים, ב' 8 פסוקים, קוף 8 פסוקים, ה' 8 פסוקים. זה מה שנקרא אותיות השם של הנשמה. אחת הסיבות אני גם נורא אוהבת את המזמור הזה, כי השם שלי בפנים. אתם יודעים שבתפילת 18, ממש לפני הסוף, יש מקום שכתוב שלא ישכח את השם שלו לעולם הבא, להגיד פסוק מסוים. לפני עושה שלום במרומיו. קצת לפני זה, קצת לפני, יהיו לרצון נמרא, קצת לפני זה. אז זה אומר שלכל אחד, לכל אחד יש בשם שלו, יש פסוק בתורה שקשור לשם שלו. איך מוצאים אותו? שהפסוק מתחיל באות הראשונה של השם שלו ונגמר באות האחרונה של השם שלו. אז יש שמות שיש להם המון פסוקים, המון, שמתחילים באות ונגמרים באות. סמדר יש פסוק אחד. בכל התורה יש פסוק אחד, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. אין עוד פסוק, חוץ מרחל למשל, יש הרבה מאוד פסוקים. אבל אני יכולה להגיד גם משפט עם השם שלי. את יכולה, כן. אז כן. אפשר לבחור, אפשר להיכנס לאינטרנט, מוצאים את זה בצ'יק. אבל אין לכל שם. לכל שם. אפשר למצוא, לבילה. כן, מתחיל בראש, נגמר בלמד. מה הבעיה? אני כבר אמצא לך. כן, תמציא. אני אמצא לך. אז אפשר או למצוא פסוק שמתחיל באות הראשונה ונגמר באות האחרונה של השם, או למצוא פסוק שהשם שלך מופיע בפנים. אז רויטל קצת קשה. סמדר אני יכולה נגיד משיר השירים, אבל יותר נחמד זה.
ויש גם עניין שאומרים שכשיוצאים מהבית בבוקר לשים את היד על המזוזה ולהגיד את את הפסוק שלך, של השם שלך. כן, אתם צריכים לדעת את הדעתך, כי כשמגיעים למעלה זה ישאלו אותך איך קוראים לך, ותגיד להם רויטל, הם לא ידעו. למי? למעלה. אוקיי, לא. אני אמצא לך, אני אמצא לך. אומרים לי הפחד. לא, לא, אבל בגלל זה זה אוטומטי, כשאומרים את זה הרבה, כל יום בתפילה, כל יום בתפילה, זה נכנס לך, את... אני אמצא לך. ואם את לא מתפללת, בבוקר, לפני שיוצאים... אין דבר כזה הסתר, נו באמת. בסדר, אבל בטוח יש. מתחיל באלף ונגמר ברש. נגיד אשרי האיש אשר לא הלך בעשרת שרים, ונגמר ברש. המילה האחרונה נגמרת ברש. המילה הראשונה צריכה להתחיל באלף, המילה הראשונה של הפסוק תתחיל באלף, והמילה האחרונה של הפסוק תיגמר ברייש. יש מלא כאלה. זה אני לא יודעת להגיד לך. את צריכה לקרוא רק בשם שלך אחד. אני לא יודעת להגיד לך. אני לא יודעת. נכון, ולקרוא לו בשם. אני למשל, כשאני מתפללת ברכת המזון, אני מזכירה את השמות של מלאים של הילדים שלי. שפעם ביום אני אקרא להם בשם המלא שלהם, אחרת מי קורא להם? תראי, שהם היו קטנים איתי כועסת להם, אני אומרת להם, בא לי עזר, אבל היום מי אומר לו? לא אגיד לו את כל השם. גם בישראל היו נותנים שתי שמות? כן. באמת, רק קצתי בארצות הברית, נוצרות. בישראל לא נתנו לנו שתי שמות. אבל איפה זה קטנים? שני שמות, מכיוון שהשמות... רצו ל... כן, אבל הקטע הוא, הקטע הוא עם השמות. אפילו לא לקרוא בשם הראשון, לקרוא רק בשם השני, כמה פעמים ביום. לא, לקרוא בשם המלא. פעם ביום את השם המלא, את הראשון והשני. לי היה חשוב לתת שמות שניים, כי לא נתתי שמות ראשונים של סבאים, אני לא... עם הילד השני, כשהייתי בהיריון, סבתא של אופר, זכרונה לברכה, לקחה אותי הצידה, אמרה, אני נותנת לה $15,000, אם את קוראת לו דוד. אמרת לה, אין מצב. אין מצב שאני עושה לילד את זה, מסכן. שם שני, אבל אני לא יכולה, מסכן, אני פחדתי שיצחקו עליו. דוד? כן. למה יצחקו על דוד? כן, למה ברמת שרון לא קוראים דוד לילדים, מה אני... או, יא. זה פנצי. והיא אומרת, כן, בשביל להנציח את הסבא. אז אמרתי לה, אני בשמחה אקרא לו בשם שני. לא, אם את לא קוראת לו שם ראשון, תקבלי כסף. אמרת לה, לא צריך, לא צריכה כסף. קראתי לו שם שני, קראנו לו שם שני דוד. שם ראשון, קוראים לו דנדן. אבל לא, זה דנדן, זה מאז שאני בקיבוץ, אני אהיה לי ילד ואני אקרא לו דנדן. כן, דנדן דוד. דנדן דוד, כן. דנדן זה לא דוד? דנדן, דוד, פראגר. לא, דנדן זה לא דוד, זה דוד. כן, נכון? legal name. זה לא משנה, זה אותה גימטריה. שניהם אותה גימטריה, זה לא משנה. איפה בברכת המזון את מוסיפה את השמות? בסוף. הרחמן הוא יברך אותי ואת אבי ואת אמי ואת בעלי בשמו ואת ילד ואת זרעי ואת כל השמות. וקלתי והשכנה, את כולם. אוקיי, אז אמרנו מה הרב זמיר כהן אומר. אוקיי, עכשיו יש אונליין אציקלופדיה למחשבה יהודית שנקראת אספקלריה, זה בעברית צחה מראה. מראה, כן. אספקלריה, כן. אוניברסיטה למה? אנציקלופדיה למחשבה יהודית. את כל הכרכים, את כל הכרכים העלו אונליין. יש לך מלא ערכים שקשורים ליהדות, ומביאים לך שם מכל טוב טבע. אשלה והרמח"ל והנציב והאור החיים הקדוש, כולם אחד אחרי השני, כל אחד מה יש לו להגיד על ערך מסוים. מאוד יפה. אז לא, לא מפריע, זה בסדר, תאכלו, תהנו, תשתו, זה בסדר. אז הוא כותב שם על בערך לשון הקודש, הוא כותב ככה: לפי האמת, טעם הדבר הוא
כי שורש הלשון הוא משורש עליון מאוד, שכל המילים המורות על עניין ופעולה, הרי הם לפי מקורם העליון של הדברים בשורשם האמיתי למעלה. ובאמת, גם האותיות שמהן מצטרפת כל מילה, כל עניין מציאותן ותמונתן היא השתלשלות מאורות עליונים, והם גם כן שורשם של העניינים הנראים לפנינו, כי כף בית אותיות הקדושות שורשם למעלה בקודש, ותמונת האות הנראית לפנינו כן היא תמונת התגלמות מהשתלשלות העניינים הרוחניים הנאצלים שבהם עולמות העליונים. הבנתם? אני אסביר. הוא אומר שהשורש של הלשון שלנו נמצא בעולמות רוחניים מאוד מאוד גבוהים. והאופן שבו זה יורד מהעולמות, הרי יש כל מיני עולמות שזה כמו מסננות, שזה יורד. האופן שבו זה יורד למטה מתהווה בתוך הצורה של האות. ובתוך הצורה של האות גלום או שמור או מוחזק הכוח הזה הקדוש שהגיע מלמעלה. זאת אומרת שכשקוראים בשם של האות זה כאילו, נפתח וכאילו הכוח יוצא החוצה, מתגלה מבפנים. כאילו התמונה שאנחנו רואים של האות, התמונה הזאת זה הכוח שיש למעלה, זה הצורה הגשמית של הכוח הרוחני שיש למעלה. זה יותר ברור? יותר ברור? אוקיי. אז כמו שאמרנו, אז גם הילדים שלנו הרי יש להם שמות, אבל מעבר לזה שהם שמות וכוכבים, דיברנו על האור הזה שיש בתוך הילדים שלנו. וכמו שבתוך האות אנחנו לא רואים את האור הרוחני שישנו, אנחנו רואים סתם אות, רואים מין דבר. אותו דבר, הרבה פעמים אנחנו יכולים להסתכל על הילדים שלנו ולא לראות אור. בא להוריד להם משהו, איזה כפה, עולת מה או משהו, הם עצבנים, הם מרגיזים, הם מכעיסים, הם מעליבים, הם פוגעים, הם עומדים מולך, באמת, לא, ברצינות, מה זה קורה לכולנו, מה, חצופים. וזה נורא קשה באותו רגע לראות אורות ונחמדות ועניינים, שאנחנו גם כן רק בני אדם, והילדים האלה בלי עין הרע הדור הזה שלנו, יש להם פה מפה עד הודעה חדשה, והם יודעים מה להגיד ובאיזה כפתור ללחוץ ובאיזה פצע להכניס את האצבע ולסובב. וזה קשה נורא לפעמים. אז כבר לימדתי אתכם את הפטנט הזה פעם, אני אלמד אתכם אותו עוד הפעם. עוד הפעם למד אתכם. אתם צריכים תמונה ויזואלית בראש של הילד הזה, הסוס הענק הזה שעומד וצועק עליכם, קטן בן שנתיים, ככה. עם הפולקס האלה, ועם הריח הזה שבא לאכול אותם, את זה אי אפשר, אי אפשר. באותו רגע, אם מצליחים לדמיין את זה, אין, אי אפשר לכעוס. לא כועסים ולא נעלבים ולא כואבים ולא שום, לא יכול לעמוד ולצעוק, וזה, אמא, אני עכשיו כועס עלייך. כן, אבל תראה איזה מתוק, אתה תראה, תראה איזה, תראו איזה, אי אפשר, אי אפשר לכעוס, אי אפשר. אותו דבר עם הבת. אלה שהן רוקעות, גם את אלה, אותו דבר. לדמיין אותם, הרגע כזה סופגניה יוצאות מהמיטה כזה, עם הבקלח האלה, עם הריח הזה, שיש להם ריח כזה. מה עושים עם הבעל? איך מדמיינים את הבעל? את הבעל, כן. את הבעל? לא הכרתי אותו בגיל שנה. כן, אבל כשהכרת אותו, הוא נראה לא רע. אז אפשר לדמיין אותו אז. לשים אותו באיזשהו מקום, באיזושהי תמונה, באיזושהי פוזה, שאז פעם ישבתם והסתכלתם ככה אחד לשני ככה בעיניים, ולא אתם צריכים לדבר, את זוכרת? את צריכה להיזכר ברגע הזה. חמוד או חמוד, בסדר. צריכים להיזכר ברגע הזה, ברגעים... אני מכרתי לדבר נחמד ועצב. בדיוק, אז בזה צריכים להיזכר. צריכים להיזכר את הדברים הנחמדים. בכל דבר, עם כל בן אדם. כן, אבל ג'ימי, לא כל בן אדם אני מכירה מאז ש... לא עם כולם יש לי היסטוריה. זה בטוח. That makes you feel... זה דפנטלי. זה נכון, אבל עם אנשים שקרובים אלינו זה הרבה יותר קשה, כי ככל שהחיכוך יותר... ככל שאנחנו יותר קרובים, החיכוך יותר כואב, יותר שורף, יותר... הרבה פחות נעים. זאת אומרת, אם הקופאית בסופר באמת לא אכפת לי. חברה. חברה, זה כבר יותר קרוב. אחים, אחים.
אחים יותר קרוב, הבעל הכי קרוב, הילדים עוד יותר קרוב. It's funny, I have it with my little brother. כן. I see him as a baby. And I'm like, I can't, with him I see it. Yeah? I don't know why. I don't see anybody like that. את צריכה להתאמן, להתאמן. להתאמן. אז בוא נראה. אז רשי פירש לנו, ואלה שמות בני ישראל, חזר ומנען, מנע אותן, להודיע חיבתן. אז מה אומר הרבי מלובביץ'? הוא אומר שיש כל מיני דרכים שהורים יכולים להביע את החיבה שלהם לילדים. מילים יפות, מתנות, חיבוקים, נשיקות. אבל הוא אומר, עם זאת, כל הדברים הללו לא מגיעות לחיבה המופגנת באמצעות קריאת שם הילד. הוא אומר שכשהורה קורא לילד בשמו, זה הדרך האולטימטיבית להביע חיבה לילד שלך. מה? כל השם. אוקיי, אז עכשיו אני רק רוצה בהסתייגות, אתון עושה את המנגינה. כי אני יכולה להגיד גלוש, או שאני יכולה להגיד גל. The first name with the middle name or just the first name? With the middle name. With because the full name. The full name? כן. כל הזמן שאני מדברת. כי הוא אומר למה, הוא אומר למה. למה הוא אומר? כי כל שאר הדברים פונים לשכל, לגוף של הילד, אוקיי? השם סטרייט לנשמה הולך. ישר ישר למהות של הבן אדם, ישר לנשמה שלו נכנס. הוא קורא לזה לעצם עצמותו של הילד. קריאת שמו של הילד זה האמצעי היחידי שחוצה את כל הגבולות ואת כל המצבים. אין כאן שום דבר חומרי שעומד בדרך. לא השכל, לא הגוף, לא דברים, לא מילים אפילו, לא שום דבר, אלא זה איזשהו כוח שעובר ישר את כל המחסומים מאיתנו לילד. למה? כי זה פונה לפנימיות של הילד. במיוחד בחודש הראשון של הילד. וזה למה? זה אני לא ידעתי. כדי שהנשמה תשמע את השם, כן. עכשיו עוד משהו, להעיר ילד בבוקר, שכל להגיד לו, בוא, מודק, את אומרת את השם, הוא מתעורר. תנסי איתי, תבואי תנסי איתי בבוקר, אנחנו נדבר. תבואי תנסי להעיר אותי עם השם. גם אסור להשתמש בקיצור, נגיד רבי, צ'בי ורויטל. אבי, אברהם, you have to say the whole, אסור לעשות קיצור לשם, אומרים שזה לא, רצוי שלא. אבל עוד פעם, תלוי, לפעמים יש אנשים, למשל אני, קוראים מסמדר. אני לא זוכרת שנה בבית ספר שלא היו 200,000 פעמים ניסיונות לקרוא לי סמדי, מדי, סמדרי. כולם ניסו לשנות לי את השם. אני לא הייתי מוכנה, אני רציתי סמדר, רגע. אבל יש גם לפעמים הפוך, יש אנשים שיש להם את השם ונוח להם יותר בנשמה שלהם שקוראים להם בשם חיבה. עוד פעם. אני למשל אוהבת שקוראים לי רחל. היא לא אוהבת, זה לא מדבר אליה, לא מסתדר לה עם הנשמה. זה קשה. קשה, אני אוהבת רחלי. נכון. אבל לא שאומרים לי בשם אחר. נגיד רוחלה אני גם אוהבת, אבל כי זה שלי. זה מדבר אליי. מדבר אליי, זה עושה משהו נעים. שם החיבה היחידי שהייתי מוכנה אי פעם שיקראו לי, וזה גם רק בבית, דרי. אבל זה מעט מאוד אנשים קוראים לי, זה 2.5 אנשים. לא מתאים, לא מתאים. לא, וזה לא עניין, זה בן אדם, בן אדם לא מתחבר לשם. זה משהו אחר. זה משהו אחר, אבל אם תקראי לי סמדי, אני אגיד לך. בבקשה. בדיוק. זה משהו אחר, זה משהו אחר, עוד פעם, זה תלוי בבן אדם, מה שאני רוצה להגיד לנטלי, זה יש אנשים שהשם שלהם, המלא, לא מתחבר אליהם כמו שקוראים להם בשם החיבה שלהם. זה לא אומר שפעם ביום לא כדאי להזכיר את השם המלא שלהם כמו שהוא, אבל אי אפשר להכריע, יש סיפור, היה סיפור מקסים של חיים ולדר, אני לא זוכרת באחד ה... בעיתון משפחה אני חושבת קראתי את זה, או באחד הספרים שלו, אני כבר לא זוכרת, על ילדה שכשהיא עלתה לכיתה ב' או משהו, הגיעה מורה חדשה, ושיימי אני חושבת קראו לילדה, והיא בשום פנים ואופן לא הסכימה המורה שאף אחד לא יקראו לו בשם החיבה שלו, אלא בשמות שכתובים בתעודת זהות,
והילדה הזאת הלכה והידרדרה בלימודים ומבחינה התנהגותית, שלוש שנים עד שהמורה הזאת עזבה והחליפו מורה ולא ידעו מה יש לילדה. לקחו אותה לבדיקות ולאבחונים ולמיליון ואחת דברים. לא, היא ביקשה ילדה, אני לא רוצה שיקראו לי שיינה, אני רוצה שיקראו לי שייני, נגיד, אני לא זוכרת בדיוק את השם. זה המורה רוצה, תשמעי, זה צריכים לכבוד למורים, עניינים, ההורים לא רצו להתערב בכל זאת, ולאט לאט הילדה הידרדרה והידרדרה והידרדרה, שלוש שנים אחרי זה החליף המורה, עברה לקרוא שייני, ואופס, כל הבעיות נעלמו. יש איזה, אמן היה סמי, אמן קודם סמי, אוקיי. אבל יש עניין של מזל וכוח בשם, and when you call somebody not by their true full name, you're changing their not their mazal, everything about them. אבל לפעמים גם זה לעדל שמישהו חולה מאוד. נכון, אז מוסיפים לו שם. יש סיבה שצריך אבל אסור לעשות את זה לבד. אבל לא שלא לבד. צריך להחריז גם על הכנסת. זה כן, זה מה אמרנו את זה כבר. נכון. אבל בצד שני לא להכריח ילד שלא נוח לו עם השם המלא שלו, אם הוא רוצה שיקראו לו נגיד אברהם, רוצה שיקראו לו אבי, לא לריב איתו. לא, לילד לא. לא לריב איתו, אם לא נוח לו עם זה. אז זאת אומרת שאת צריכה לקרוא לו דן דן דוד? פעם ביום, אני קוראת לו. דן דן דוד? שמה? אני צריכה להגיד לילדים שיקרו לשמות. או להתפלל, או שאת מתפללת עליהם, להגיד את השמות המלאים שלהם. המלאים, אני אפשר. או כן, אני כן. את יודעת, אני קוראת לילד שמתפללת, כן. שזה לקרוא אותו לחבר רצילי. גם אני. אז בוא נחזור לרבי שלו בעבי, שהוא חוזר והוא אומר, זה מה שהיה הקטע עם קריאת השמות של הקדוש ברוך הוא בתחילת הפרשה, שהוא אומר עכשיו כשבני ישראל מתחילים לשקוע בתוך העבודה הזרה של מצרים, הוא רוצה להגיד להם, אני עדיין מחבב אתכם, אני עדיין אוהב אתכם, כל אחד ואחד מכם, כי כל בני ישראל שהיו שם זה צאצאים של אחד השבטים האלה, אני עדיין אוהב את כולכם, אני עדיין מחבב אתכם, אתם עדיין הילדים שלי, אפילו שאתם עכשיו בתוך הגועל נפש הזה. אז יש כאן עניין, למה דווקא שוב פעם לקרוא בשמות, למרות שכבר אמרנו בספר, בשתי פרשות אחורנית, בחומש בראשית, כי יש כאן עניין שהקדוש ברוך הוא, כמו שרש"י אומר, רוצה להודיע חיבתן. של מי? של כל אחד ואחד. להודיע להם שהוא מחבב אותם. אז על העניין הזה של החיבה, יש כאן עניין, יש כאן דקות מאוד מעניינת. אנחנו הרבה פעמים מדברים על אהבה. אני אוהבת אותו, אני אוהבת אותה, אני אוהבת אתכם, אני אוהבת את הילדים שלי. אני רוצה להגיד לכם שלאהוב זה לא בעיה. לאהוב זה קל. כי נותנים, עושים, עוזרים, ומיד מתפתח רגע של אהבה. הרגע של אהבה מתפתח מנתינה. אפשר, את הכלבה שלי אני גם אוהבת. אוהבת, מטפלת בה, אז אני אוהבת אותה. אי אפשר שלא. אבל לחבב זה כבר עניין אחר. לחבב זה כבר עניין של אישיות. לחבר זה כבר עניין של להתחבר ברמה הרבה יותר עמוקה של הנשמה שלי עם הנשמה שלך, עם הנשמה שלי עם הנשמה שלו. ולא תמיד אני יכולה לאהוב מישהו מאוד, אבל מאוד לא לחבב אותו. נכון? אז הקטע של החיבה. מה עושים עם זה? מה עם זה? עם הילדים? עם אחד הילדים? כאילו עם ילד או עם הנכד או עם ה... whatever, בטח שאת אוהבת, אבל... אבל את לא מחבבת, לא מתחברת. אין מה לעשות, fake it. אם זה נכדים בוודאי, את לא יכולה. או לעשות מה שנטלי אמרה מקודם, להתאמן על הקטע של להתחבר לאיזה דבר חיובי, להתחבר לאיזה, למצוא איזה דבר, איזה נקודה קטנה, חיובית, שאת כן מחבבת, ואליה להתחבר. אבל זה כוח, לא מתחבבים, זה בכוח. יש חיבוב שבא באופן טבעי, ויש חיבוב שאנחנו צריכים לעבוד עליו יותר. ואין ברירה, במשפחה חייבים לחבב, אחרת זה... אבל אהבה זה לא נורמלי, אהבה זה לא... אני מנסה להגיד... אסתר, אני מנסה להגיד שאהבה זה לא חוכמה. אני מדברת על לחבב. לחבב זה קשה. לאהוב זה לא כזה קשה. לחבב זה כבר קשור באופי של בן אדם. לחבב זה... אם לא היינו קשורים בקשר למשפחה, אני הייתי בוחרת להיות חברה. הייתי חוברת להיות חברה שלה או חברה שלו. אבל
אם לא היינו בקשרי משפחה, אם לא הייתה את החובה הזאת של להיות ביחד. כי אהבה מתפתחת מנתינה, מה שלא תעשי. מה שלא תעשי מתפתחת. את נותנת, את מטפלת, את אוהבת. אבל לחבב זה כבר עניין אחר. וזה נורא יפה שרשי התעכב על העניין הזה, והרבי מלובביץ' הסביר לנו בדיוק למה הוא מתכוון, שלא נפספס את העניין הזה. שיש כאן עניין של לחבב, כי כשאנחנו אוהבים, גם כשאנחנו מדברים על אהבה, אנחנו צריכים לזכור שזה תמיד תהיה אהבה ללא תנאי. לא להתנות את האהבה שלנו בכל מיני דברים. זה צריך, לא, זה לא נכון. זה לא נכון. ושהוא הילד שלך, זהו. כן, אבל עוד הפעם, אבל את יכולה לא... החיבה היא מותנית, אם הוא יביא ציונים טובים. לא. אם היא תהיה... לא נכון. אתם אולי לא, אבל יש אורים שאני לא חושבת. לא. אני לא מייקה, maybe. אבל... you know, אבל... זה דבר, אמא שאת אומרת, אבל יש אמאות, יש שם כמה ילדים, שבלב ליבן עזוב את כל הילדים אותו דבר. אותו דבר, אבל הם אוהבות. יש אחד שהן מתחבבות עליו יותר שהן זמן. אבל לאור את אוהבת את כולם. אבל היא לא מדברת עליו. אני לא מדברת עליו, אני מדברת על לחבב. אז בוא נגיד לחבב אחד קצת יותר מהשאר. זה לא זאת הנקודה, אני מדברת על לא לחבב על תנאי. לחבב זה אופי. לפעמים גם החיבה או הנתינה שלנו, כהורים, יכולה להיות מותנית, אנחנו גם רק בני אדם, ולפעמים אנחנו, אם יש במיוחד, אם יש איזה ילד שקשה לנו איתו באופן מיוחד, או ילדה שקשה לנו באופן מיוחד. אבל לפעמים את רואה ילד חולה, שדווקא אותו את עוד יותר מתקשרת. בסדר, אבל חולה זה לא בעיה. זה נורמלי שדווקא לחולה תתמסרי. אנחנו מדברים להפך, על החוצפנים, על אלה שלא לומדים טוב, על אלה שעונים לך בחזרה, על אלה שדווקא לא עושים מה שאת מבקשת מהם, על אלה, אלה קשה איתם יותר. אז אני רק מזכירה, לא להתנות האהבה שלנו שם, זה לא יהיה, אני מחבבת אותך רק אם, או אני אוהבת אותך רק אם, צריכים לזכור את זה. כי הדברים האלה עוברים, האנרגיה הזאת עוברת בלי שנגיד אותה בכלל, וילדים מרגישים את זה, יש להם אנטנות מאוד רגישות, ומרגישים את זה, וזה חבל, כי דברים משתנים בחיים, ויש תקופות שהן פחות טובות, ואחר כך זה משתנה. יש הבדל בין אהבה לחבב לבין לחנך, והכל פה מתחרבש ביחד. יש הבדל שצריך לחנך ילד, וצריך סמטיים לא להיות טובה אליו, כי... אתה צריך לחנך אותו, וזה לא בהכרח שאת לא אוהבת אותו, וזה לא בהכרח שהילד... להפך, זה בגלל שאת אוהבת אותו. זה בגלל שאת אוהבת אותו, את מחנכת אותו. אז בואי נבדיל. לחבב זה לא אומר אני חברה שלך. ברור שלא. אז את לא יכולה, אז אין כאן עניין של חינוך. אני לא יכולה לחנך חברה שלי, אבל אני כן יכולה לחנך ילד או ילדה. אנחנו לא באותו מקום. אני אמא וזה ילדים. יש לך איזה סוג של מחבבת אותה, כי זה דבר של בחירה. בסדר, אבל חבר... הוא שם, זה הילד שלך, לחבב אותו ולאהוב אותו. אוקיי. לחנך אותו גם. נכון, אז מה את רוצה להגיד? לא הבנתי. שכל מילה לא יכולה לחבר לשנייה. אי אפשר לשים מחבב, לאהוב, לחנך ולבחור. למה לא? אני לא מבינה למה לא. תסבירי לי למה לא. כי ברגע שיש לך ילד, אז התכונה הטבעית היא לאהוב את הילד שלך. נכון. זה לא בהכרח שיש לך ארבע ילדים, אתה מתחבב על כל ארבעתם, או שהם מתחבבים על האופי שלך. אוקיי, גם הם גודלים להיות אנשים שאולי נכון. לא מתחבבים על האופי שלך. עדיין יש אחווה, יש אהבה מסוימת, יש אהבה של אמא לילד, ויש אהבה אחרת של ילד לאמא. נכון. וחינוך זה בכלל עבור, וחינוך זה דבר שהוא לא תמיד נעים. אז מילי, הדברים לא יכולים להתקשר ביחד. חיבוב זה משהו אחר, אהבה של משהו אחר, אהבה של אימא לילד היא בלתי ניתנת לאירור, אהבה של ילד לאימא היא לעתים, ככל שהוא צומח היא שונה, ויש לה הרבה מדרגות, אבל כל המילים לא מתחברות ביחד. זה כמו... וחברה, את נוטה לבחור חברה, אם את אוהבת אותה ומחבבת אותה. אם לא, most likely, תבחרי מישהו אחר. מקבלת. יש לי רגע שאת מדברת על המון דברים ביחד, אני די מבולבלת עם כל מה שאת לא, אומרת. לא, אבל אני מתייחסת למה שאת אומרת. אוקיי. ואת אומרת מאהבה לחיבה, לזה, לאיך שאת... אני לא רואה את זה מופרד כמו שאת רואה את זה. את מכירה את הסימן הזה של האינג והיינג? כן.
משהו כזה. אני לא רואה את זה נפרד. זה מאוד דינמי, זה יכול, נגיד באותו עיגול, זה לא משהו סטטי, זה יכול להיות משהו מאוד דינמי, כמו צבעים כאלה שזזים, אז פעם יש לך יותר מהצבע הזה ופחות מהצבע, אבל הם יכולים לגמרי לחיות ביחד. הם לא, זה לא או שאתה בעיגול או שאתה מחוץ לעיגול. אצלי אין מגירות, יש אנשים שחושבים מאוד במגירות, ואני לא. אצלי הכל בעיגולים. ועיגולים יכולים לחפוף אחד לשני, ולהשיק אחד לשני, ולהשתלב אחד בשני. אז אפשר בעיניי בהחלט הכל ביחד. זה כמו שאומרים לילדים, גם כשאני כועסת עליך אני אוהבת אותך. ילד לא יכול לקלוט את המושג הזה. ילד לא מסוגל, אין לו את הקונספט הזה מבחינת היכולת של המוח לקלוט את זה. אבל כשאת אומרת את זה, את בהחלט מתכוונת לזה. נכון? אז אפשר כן להחזיק שני דברים שהם לכאורה סותרים אחד את השני באותו מקום ביחד. זה אפשרי. אני חושבת שזה פשוט גם עניין של אימון. לא צריך או זה, או זה, או זה, או זה. אפשר את הכל ביחד, רק לדעת לשחק עם זה בתלת מימדי ולא בשטוח. לנסות לראות את זה קצת אחרת. וגם זה תקופות, את צודקת, זה תקופות לגמרי. אוקיי, אז אנחנו נעבור הלאה, נמשיך. מה שכתבתי כאן, אני חושבת שהתפקיד הכי גדול שלנו כהורים, בעניין הזה של לחבב, יש מילה באנגלית שאני לא מוצאת לה מקבילה בעברית, וזה lovable. לא מכירה את זה בעברית. מה? זה לא יושב טוב. lovable זה לא נאהב. lovable זה לא עניין של אהבה. זה היכולת להרגיש שאני ניתן לחיבוב. לא חיבה, איך את יכולה להגיד? שאני ניתן לחיבוב. חביב. lovable. אני לא מכירה את זה, אבל היכולת הזאת לתת את זה לאחרים, זה רק מי שהרגיש את זה כשהוא גדל. מי שלא הרגיש את זה כשהוא גדל, לא מסוגל לתת את זה אחר כך הלאה. ולכן זה כל כך כל כך חשוב, זה כל כך כל כך אקוטי, הדבר הזה. שהילדים שלנו ירגישו שהם lovable, שהם ראויים לאהבה, ראויים לחיבה. שהם... כן, אבל זה לא, אני יודעת שאפשר לתרגם את זה, אבל אין לזה את המשמעות הזאת שיש בזה. אוקיי, אז... אבל אני מסכימה עם מה שאת אומרת, אבל יש ילדים שהם לא כל כך lovable. את צריכים למצוא מה lovable ולהגדיל את ה-lovable. למצוא את הנקודה הטובה ולהגדיל אותה. ולנסות להתעלם מכל השאר. להגדיל את מה שטוב, כי אין בן אדם שאין בו טוב. במקום לשים את הדגש על כל מה שלא נעים לי איתו, אז אני אשים את הדגש על מה שכן נעים לי איתו, בזה אני אתרכז, ואז כל השאר מתפוגג. כזה נעלם, הפוקוס הוא במקום אחר. אי אפשר לעשות פוקוס על דבר אחד ועל דברים אחרים. אפשר לעשות רק פוקוס על משהו אחד. אז אם אני מתמקדת בדבר אחד שהוא טוב ושחביב, ואני מגדילה אותו, אז הוא נהיה עליו הבא. אפשר. זה הכל עניין של להתאמן. כן. אוקיי, אז יש לנו, הרב גרשון שטיינברג כותב על ואלה שמות בני ישראל הבאים, זה סופי תיבות, הסוף של המילים, סופי תיבות תהילים. הוא אומר שעם ספר תהילים אפשר לצאת מכל המיצרים, מכל מצרים אפשר לצאת עם ספר תהילים. שזה הכוונה במצרימה, שהם ירדו מצרימה ואלה בני ישראל הבאים מצרימה, שעם תהילים אפשר לצאת ממצרים. מצרים הרי בשפה העברית, זה בא ממילה מיצר, אומרים מיצר באנגלית? שכחתי. You know the Gibraltar? גיבראלטר. That's between... איך אומרים מיצר? אוף. You know the Gibraltar? It's between two... מצרי טירה, מצרי גיבראלטר. Two lands, and then there is a little bit of a path. לא, לא. Oh, מיצר. מיצר, מיצר. Yeah, yeah. לא משנה, בעברית, אנחנו עוד פעם בעברית. תכף היא תגיד לנו, היא מחפשת במילון. מורפיקס. את במורפיקס? Manufacturer? לא, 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 זה מוצר, זה לא מיצר. מיצר. מיצר, מאמי. כן. מיצר, לא משנה, בכל מקרה, מצרים זה מהמילה מיצר, מיצר זה מקום צר,
מקום שצר וצריך לצאת ממנו. תראה, אז... שמה את זה גם עם שתי יהודים. כן, זה יהיה טוב. תכף אנחנו נחפש במורפיקס, שנייה. מצר כותבים ככה. היינו עוד לא איזה. מצרי טיראן, זה... צריך לשאול את גוגל. סטרייט. יש לנו כאן רמז לזמן שאנחנו כדאי להגיד בו הרבה מאוד טעינים, שזה הזמן שאנחנו נכנסים אליו עכשיו, שקוראים לזמן הזה תקופת השובבים. למה שובבים? זה ראשי תיבות. זה ראשי תיבות של ששת הפרשות הראשונות של ספר שמות. שמות והערה בו בשלח יתרו ומשפטים. זה תקופת השובבים, זה ראשי תיבות של ה... מה? שמות והערה בו בשלח יתרו ומשפטים, שובבים. ואם זה שנה מעוברת, אז שובבים, תצווה ותרומה. תרומה ותצווה, אם זה שנה מעוברת. אבל הכוונה היא כאן שזה, יש בספר ירמיהו, כתוב פעמיים, שובו בנים שובבים, שהקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו נחזור אליו, נחזור בתשובה אליו, שובו בנים שובבים, והכוונה עוד הפעם, השובבים זה הכוונה לתקופה הזאת שאנחנו נכנסים אליה עכשיו, שזו תקופה שטוב מאוד להרבות בה מאוד בקריאת תהילים, מי שאוהבת או מי ש... זה אומר שרחל צריכה להבין כל הפרקים. אפשר גם... אפשר קודם כל סתם לקחת כל אחת את הפרק שלה, של הגיל שלה, שזה אומר הגיל שאת פלוס שנה. אם נגיד חגגת 40, אז הפרק שלך הוא מ' א', אם חגגת 35, אז הפרק שלך הוא למד ו'. זה הגיל פלוס שנה, גיל של לפי יום הולדת עברי. שנה שמה צריכה לקרוא. את אותו פרק. אז גם אם מישהי לא מתורגלת בקריאת אלים, או לא אוהבת או אין לה זמן, מזמור אחד, מזמור לתודה, 2.5 שורות. כאילו, אחד. יש עניין להגיד הרבה... תהילים, בגלל שיש עניין עם תהילים עוד הפעם, של חזרה בתשובה, של התקרבות בחזרה. זה ממש, אתה יודע, ככל שקוראים יותר, ככה יש תחושה של אהבה עצומה. כן. ואת ככה את מרגישה שעוד יותר... אני יותר קל לך לקרוא את זה. לא, אבל גם יש איזה משהו שכאילו, התורה מדברת אלייך, ואת מגלה, זה כמו מגלה את הפנים. זה כמו שאת מסתכלת על, ואת כל פעם רואה עוד דברים ועוד, זה פשוט מדהים איך זה מחמם את הלב, you know? אז זה פשוט מדהים. כן. זה יותר ממה שאת חושבת שזה, כאילו, את צריכה לעשות. אם תעשי, את תרגישי כמה את תהיה יותר אישה מאושרת. שאני קוראה את זה באנגלית. כן, אבל עדיף שתקראי, תקראי לפחות. אני רוצה להבין מה אני קוראה. בסדר, אבל אז קודם כל יש תהילים עם תרגום, אז תקראי אחד עם תרגום, ותקראי, הרגע דיברנו על אותיות, על הכוח שלהם, על ה... זה לא, את לא... חייבי, אז תקחי פרק שקרח. תקחי מזמור לתודה. שתי שורות, מבינה... אני אקרא את הפרק שלי, של הגיל. אוקיי, ותקראי, יש, הנה, בסכום שלנו למשל, יש תרגום. אז את יכולה... אני לא יודעת, בגלל זה אני אומרת, תתחילי משהו שהוא קצר. גם אני לא מבינה את כל מה שכתוב. אז תקראי את התודה. אני לא מבינה, בגלל שאני לא מבינה, אני לא יודעת אם אני קוראה את זה נכון. למה יש לך את... אני לא קוראת את זה בעברית. לא, אני קוראת את זה. אני לא יודעת אם אני קוראה את זה. אוקיי, השלה הקדוש אומר שהסיבה שבגללה נבחרו דווקא הימים האלה, זה בגלל שבכל הפרשות האלה אנחנו נראה מוזכרים הרבה עניינים של תשובה, של תפילה, של צדקה, תלמוד תורה, גמילות חסדים, כל הדברים האלה מאוד מלאים, אז יש עניין, אני פשוט מעבירה לכם מידע, מי שרוצה לעשות עם זה משהו שתעשה. יש כאלה שאפילו מדברים על עניין של צומות בתקופה הזאת, צומות של בית היבט, שעושים כזה בדילוגים, שעוד הפעם, גם זה נוהג שעוזר לחזור בתשובה, והוא אומר, אומרים האדמו"רים, מי שקשה לו לצום,
לא חייב, אפשר פשוט להרבות בתשובה. מה זה תשובה? תפילה, צדקה, צום. וצום. אז בסדר, אבל עכשיו במקום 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 צום להתפלל. ויש גם מנהג, מי שיכולה, עוד הפעם לא חייבים, שבתקופה הזאת, שזה שישה שבועות, זה המון זמן, לגמור ספר תהילים, שזה לא בעיה, בשישה שבועות לגמור ספר תהילים. נכון. All these first six, okay, six weeks. Six weeks, זה לא בעיה. ובשבת, שבת של, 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 של תקופת השובבים, זה אמר רבי ישראל אלתר מגור, בית ישראל, שבשבת הזמן המסוגל ביותר לתיקון עם תהילים. זה גם בכל השנה. זה בכל השנה. אתה יכול לקרוא תהילים בערב? עדיף לא. עדיף לא, נכון? רק אם זה לרפואה או משהו כזה. עדיף לא. לא יודעת. יש משהו בזה, אומרים שזה לא טוב. לא יודעת אם זה מנהג או ספרדי או אשכנזי, לא יודעת אם יש הבדל. לא, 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 יש עניין לא לקרוא תהילים, לא לקרוא תהילים. אלא אם כן עוד הפעם. אלא אם כן זה יושבים ועושים תהילים וקוראים לעילוי נשמת או לרפואה או למשהו כזה. אז עכשיו באמת זה קשה, כי הימים גם נורא קצרים. אז מי שלא יכולה הרבה, לא להכריח את עצמך. אבל טיפי, למה לא לקחת מהטוב הזה, לתפוס את הטוב הזה? אז בוא נראה למה באמת אנחנו חוזרים עוד הפעם על כל השמות. דיברנו על זה, בוא נראה עוד הפעם. זה לא רק סתם חזרה של השמות, זה לא עוד הפעם רק להגדיר את המעמד החדש של בני יעקב, אלא יש כאן עוד הפעם את העניין של פרעה שראה את העניין, ואומר, ואת העניין של, שעוד הפעם, אני מסכמת פשוט מה שכבר אמרנו, את העניין של הרצף הזה שממשיך לנו מבראשית לשמות, שאנחנו מהרגע שהירידה, שירדנו בפרשת ויגש, ירדנו למצרים, ועכשיו אנחנו מתחילים את הגלות, יש איזה חיבור, אבל אנחנו רואים שהסדר של השמות הוא שונה, בפרשת ויגש, בפרשה שלנו עכשיו בשמות, הסדר של השמות מובא קצת שונה. ויגש זה קודם כל השמות של הילדים של לאה, אחר כך של השפחה של הזלפה, אחר כך רחל ואחר כך הילדים של השפחה של רחל. והוא אומר הרב נתן גרוסמן, שזה הרשימה בנויה בצורה כזאת לפי שני האגפים של הבית של יעקב, אגף לאה ואגף רחל. זאת אומרת שזה רשימה שמבטאת את המתח ביחסים שבתוך המשפחה. יש לנו אגף לאה מול אגף רחל, שיש איזשהו מתח משפחתי כאן. ואז בפרשה שלנו מתחיל הפירוט עוד הפעם עם לאה, עם הילדים של לאה, אבל ממשיך עם הילדים של רחל. ואחר כך עובר לשפחה של רחל, בלהה, וסוגר עם השפחה של לאה. זאת אומרת, יש לנו לאה, רחל, רחל, לאה. פתאום איזשהו סדר אחר יש לנו. והוא אומר, עומד לנו כאן הכתוב גם על שינוי הפרספקטיבה, שבתיאור של הקורות של המשפחה, למעשה ההבדל בין הסדר בויגש, שהיה לנו לאה, לאה, רחל, רחל, לעומת הסדר הזה של שמות, לאה, רחל, רחל, לאה, זה ההבדל בין משפחה לעם. יש הסתכלות מחודשת בשינוי של הסדר, לא עוד חלוקה לפי המתח שיש בתוך המשפחה, מחנה פה ומחנה פה, אלא הפעם היררכיה לפי מעמדות של לאום, לפי הסדר של של החשיבות שלהם בעם, לא בתוך המתח של המשפחה. קודם כל האימהות ואחר כך השפחות. זאת אומרת, יש כאן איזושהי היררכיה לאומית, לא עניין של מתח בתוך המשפחה. אז זה גם כן עוד סיבה למה אנחנו רואים שחוזרים על הרשימה הזאת גם בבראשית וגם בעכשיו. יש לנו גם עניין שאנחנו מדברים כאן על איזשהו זמן היסטורי, שכותבים אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, איש וביתו, מה זה אומר? שזה כולל את כל הנשמות של כל מי שירד למצרימה, וכל הנשמות של כל הדורות שעוד יהיו, ועוד יצאו מזה. אנחנו יודעים שאחר כך שאנחנו עומדים במעמד הר סיני, עומדות כל הנשמות, אלה שהיו, אלה שישנם, ואלה שעוד יהיו. נכון? שאומרים שאנחנו בעצם נעשה ונשמע, נשבעו בשמנו, שאנחנו נהיה שם, זאת אומרת, היינו שם, או הנשמות שלנו היו שם בהר סיני. כי כתוב, בהגדה של פסח אנחנו קוראים, לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא
אף אותנו גאל איתם, וצריך כל אדם שיראה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כי באמת אנחנו היינו שם, הנשמות שלנו לפחות היו שם. אז בתוך השמות, בתוך השמות, בגלל שאנחנו מאמינים בגלגול נשמות גם. זה לא רק עניין של גלגול נשמות, יש כאן עניין של נשמה אחת שהתחלקה בין כולנו במעמד הר סיני. אז בתוך השמות, אנחנו עוד פעם בתוך השם, בתוך השמות כלולים כבר הנשמות, נכון? הכוחות הרוחניים. אבל לא סתם הנשמות, אלא כל הנשמות, אלה ששם ואלה שיהיו. כל הדורות כבר נמצאים שם בפנים. אז הקטע של משפחה והקטע של מי ששייך למי, זה גם כן עניין שמאוד חשוב בתוך המים זורמים, זה טוב שיש מים. העניין של השייכות של המשפחה, של להרגיש שאני שייך למישהו, שפתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש שהוא עם, הוא מתחיל ללכת, כאילו להיות שייך למקום מסוים, להיות שייך לעם מסוים, להיות שייך למשפחה מסוימת, שזה גם עניין שמאוד מאוד חשוב לצמיחה תקינה ובריאה של ילדים, לדעת מאיפה הם באים, למי הם שייכים, שם המשפחה שלנו. סיפרתי לכם, כבר יש איזושהי תוכנית ב-TLC בטלוויזיה על Long Lost Family, שבארצות הברית כאן מסתבר יש מלא ילדים שאומצו, ילדים ש... ועם איזה סבל הם גדלים הילדים האלה, למרות שהם גדלים במשפחות מקסימות, שאוהבו אותם מאוד, הם גדלים עם חסך נוראי ועם כמיהה עצומה לעמוד ולראות מישהו שדומה להם. לדעת מאיפה הגעתי, מה המקור שלי. הם כבר מבוגרים. כן. את מכירה את התוכנית הזאת? Long Lost Family ב-TLC. זה ממש קורע את הלב. הם ממש בייבים, רואים את האמא, והם ב-50-60 אפילו. והם פתאום נהים בייביז, הם נהים... זה ממש קורע את הלב, לראות שכאילו החיים שלהם לא מצליחים, הם לא מצליחים לחיות חיים שלמים, יש שם איזה חור חסר, איזה משהו שחסר במהות שלהם, שהם לא מצליחים להשלים. אז המתנה הזאת שיש לנו ללכת מאות דורות אחורנית ולהגיד, הנה, הסבא שלנו היה שם, זה כוח עצום, זה נותן המון כוח. בדיוק, בדיוק, נכון, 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 נכון. הבן שלי עשה את זה. באמת? הוא יצא 49% איטלקי. מה את אומרת? טוב, באמת, ההורים של בעלי, הסבא מאיטליה וזה, אבל זה היה מאוד מוזר. עשו פעם בדיקה לפני כמה שנים, מסביב לעולם בדקו גברים ששם המשפחה שלהם כהן, או כל מיני כהנים, שבדקו גנים, בדיקות גנטיות מסביב לעולם, לכל מיני אנשים שהשם שלהם כהן, או קץ, או לוי, או כל מי ששייך למשפחת כהן, וגילו בדיוק של 90% ומשהו שיש להם גן משותף, שיש להם אבא משותף, לכל היהודים האלה. מה שאומר, thumbs up לנשים היהודיות, לא, אבל thumbs up לנשים היהודיות ששמרו ששמרו על זה שבאמת כל הילדים נולדו מאותו אבא. אז היה בערוץ הישראלי, הייתה תוכנית עם הרב לאו, לא ראיתי, עשו תוכנית על DNA ולחו כל מיני, לא, מה שאני מספרת לך זה משהו שעשו, זה משהו אחר. זה היה עכשיו, אני מספרת את זה בגלל השיעור, לקחו קוביות, לקחו כל מיני אישיות מישראל, וביניהם היה הרב לאו, בדקו את ה-DNA. אז הרב לאו בא ואמר, תקשיבו, אני יודע שאני גדלתי, שבמשפחה שלי לא הייתה התבוללות, ואנחנו משפחה של 10 דורות של רבנים. נכון. תלויים מפה על הקיר. אם אתם תמצאו ב-DNA שלי, שמישהו התבולל ב-DNA, אז כאילו... כן. מישהו חושב שהוא. ובסוף זה יצא נכון שכאילו הם באמת... 10 דורות, כן. יש רבנים שאף אחד לא ידבר עליו, וכולם יהודים וכולם רבנים. הוא גם קרוי על שם ישראל מאיר... ברח לי השם עכשיו. אני חושבת שהוא זה שכתב את הספר על הלשון הרע, איך קוראים לו? אני לא יודעת.
חפץ חיים, ישראל מאיר. הוא קרוי על שמו. הוא משפחה עם... הוא בצ'קין. של דרי. אה, באמת? אוקיי. אז בוא נראה, כתוב בויקרא רבה, רב הונא אמר בשם בר כפרה, בשביל ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו את שמם ואת לשונם, ולא אמרו לשון הרע, ולא נמצא ביניהן אחד מהן פרוץ בערבה, ולא שינו את שמן ראובן ושמעון, נחתין ראובן ושמעון, סלקין לא היו קוראים ליהודה רופא, ולא לראובן לוליאני, ולא ליוסף ליסטים, ולא לבנימין אלכסנדריה, ולא שינו את לשונם. זאת אומרת, מה הוא אומר? ארבעה דברים שמרו על בני ישראל. והיום, אנחנו מדברים כאן זה שלאורך כל גלות מצרים, שמרו עליהם כמה דברים. אחד מהם היה שלא שינו את שמם. ומה היום קורה? איפה אנחנו היום? גם בארץ וגם בחול, התחלנו להתבייש בשמות שלנו. אנחנו כבר לא, גם אני, אמרו לי 15 אלף דולר, תקראי לבן שלך דוד, אמרתי, סליחה. דוד המלך. אצלנו בקיבוץ לא קוראים כאלה שמות. דוד זה שם יהודי. כן, אבל היא אומרת שהיא לא הסכימה. אני לא רציתי לקרוא לבן שלי בשם ראשון דוד, כי זה בושה. זה קול. אנשים גם משנים את השם משפחה שלהם, הם מקצרים. נכון, מקצרים. אז העיקר שלא יהיה שום קשר לגלות, כאילו חינכו אותנו טוב, כאן בארץ חמדת אבות, שלא יהיה לנו קשר לגלות, חס וחלילה, חס ושלום לאבותינו, או שחס וחלילה לתושבים המקומיים יהיה קשה להגיד את השם, אז בוא נשנה אותו. ולא נגיד, איך קוראים לך, מדל? לא, סמדר. לא יכול להגיד, אל תגיד, אבל אני לא משנה את השם. רויטל, איך? רויטל, רויטל, רוויולי, סבלתי ובכיתי, למה קבלתי? אני אוהבת את השם. רוויולי, רוויולי. ודאי כי הביקזר. יום, לא יכולה להגיד, עכשיו אני שמע מה. אני עדיף על הביקזר. אז אורי פז, בחור חמד, כותב בבלוג שלו ככה. העיתונאי יונתן גפן, שכולנו מכירים אותו, ביטא את תחושתיו כסבא לנכד, כשבחרו לקרוא לו בשם דילן. הזמנים משתנים, הוא כותב, וכיום מותר לנו לקשט את הילדים שלנו בשמות שלא יזכירו לנו מאיפה באנו ואיך פתאום נתקענו כאן עם כל השמות המגוחכים האלה שהורים לא אחראים נתנו לנו בלי להתייעץ איתנו. זה מה שיונתן גפן לא להאמין, לא להאמין, יונתן גפן כתב. בסיפור יד ושם של אהרון מגד, אהרון מגד הסופר כותב ככה על הנוהג הזה. קשה הרי זה זיכרון, מבין אתה? הרוסי קשור לעמו כי הוא זוכר את אבותיו. הוא מתקרא איוון, אביו נתקרא איוון, וסבו נתקרא איוון, עד דור ראשון. ואתה מתבייש אתה לקרוא לבנך בשם מנדלה, שמה יזכיר לך שהיו יהודים שנקראו בשם הזה? סבור אתה שצריך כבר למחות את השם הזה מעל פני האדמה, שלא יישאר שום זכר, לא המשוך, לא עדות, לא יד ושם. שום זכר. זה אהרון מגד. מה התורה אומרת לנו? יש לכם קוד לפיצוח, לפתיחת הכספת. מה הכספת? גאולה. מה הקוד? לא לשנות השמות. ולא שינו את שמם. ואלה שמות. ואמרנו לכם בויגש, אלה שמות בני ישראל הירדים מצרימה. ואלה שמות בני ישראל במצרים. והם, והמדרש אומר לנו, לא שינו את שמם. זה מה שהוציא את בני ישראל במקום 400 שנה בגלות. כמה זמן היה להם? 210. במקום 400, נכון? אז באמת יש אנשים שנולדים כן, אבל את מבינה, אבל את הערך של הבן אדם, אם אני, בראש שלי, הייתי יודעת את כל הדברים האלה אז, ולא הייתה לי שום בעיה לקרוא לבן שלי דוד, לא היה מצב שהוא היה מרגיש עם השם שלו לא טוב, בדיוק כמו שהוא לא הרגיש לא טוב עם השם דנדן. למה שלא הרגיש טוב? מי קורא לשם? היום זה אולי כבר נפוץ, אבל שאני קראתי לו, מי קרא לילד שלו דנדן? מה את קוראת לשם שלך פעמונים, דנדן? מה זה דנדן דנדין דונדון? מה זה הדבר הזה?
אז הביטחון שאני נתתי לו עם השם שלו, איתו הוא השתובב עם הביטחון. אז אם אני הייתי מאמינה בשם הזה, כמו דוד המלך, איזה שם יפה זה דוד. אבל גם יש שמות היום, excuse me, כן, ממש של דפוקים, כמו parents give kids the weirdest freaking names. כמו פעם, I don't know, אני צריכה לחשוב, אבל יש שמות, אני אומר, יש לי שמות, אבל לא רוצה להגיד, במיוחד בארץ, ים, לא, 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 אבל כאילו יש שם שמות weird names. כן. אבל אם זה בן או בת. לא, זה לא רק זה, שמות שלא קשורים לשום דבר. בארץ, כל השמות המוזרות האלה. קשת, ענן, כל מיני שמות. כן, כולם רוצים להיות נורא מקוריים. מקוריים. כן, גפן. אוקיי, בוא נמשיך. קראתי במקום מסוים, באתר חידוש, שהוא כותב שם, בני ישראל ירדו למצרים עם כלי נשק, הוא כותב, לא סתם, עם כלי נשק. איך הם ירדו למצרים, עם מה הם ירדו למצרים, עם איזה כלי נשק הם ירדו? עם השמות. השמות זה היה הנשק שלהם. בזכות שלא שינו את השם שלהם, את השפה שלהם, את הלבוש שלהם, הם נגלו. זה הכלי נשק. אז אפשר לקרוא לזה כלי נשק. אפשר לקרוא לזה קוד פיצוח לכספת, אפשר לקרוא לזה מה שאנחנו רוצים, אבל השמות, אנחנו צריכים להבין מהפרשה הזאת, שזה אחד הכוחות הכי גדולים של העם שלנו, זה השמות שלנו, השמות שלנו, השפה שלנו, הביגוד שלנו, המנהגים שלנו, זה כוח עצום, אסור להיפטר מהכוח הזה, כי כשאנחנו נפטרים מהכוח הזה, עולים עלינו, מצליחים להוריד אותנו. זה כמו שמשון, שגזרו לו את השיער, כבר לא היה לו כוח יותר. אז אנחנו גוזרים לעצמנו את השיערות. השם זה הנשמה, זה הפנימיות, צריכים לזכור את זה. זה המהות של הבן אדם, זה המהות שלנו. אסור לנו לשכוח את זה. אז אם קשה לתת שם ראשון, לפחות שם שני, אבל הרבה יהודים כאן אורתודוקסים בארצות הברית קוראים לילדים שלהם בשמות ראשונים שהם שמות קלים להיגוי אמריקאי, אבל השם השני שלהם זה שם לגמרי גלותי, עד הסוף. אז יש לנו קוד, יש לנו כלי נשק, יש לנו תעודת ביטוח. פה שומרים יותר. החרדים. בארץ משנים קצת, במקום פייגי קוראים טיפי, טיפי ויידיש. זה יידיש, בסדר. ציפור, אבל קוראים טיפי. ציפורה, כן. אבל כאן לא, כאן... הם משאירים את זה כמו שזה, כן. אז אנחנו יודעים שכתוב לנו, ויהי כל נפש יוצא ירח יעקב 70 נפש, ויוסף היה מצרים. אז מה זה ויהי כל נפש? מה זה הדבר הזה? לא כתוב והיא כל הנפשות שיורדות עם יעקב, והיא כל נפש. זה אומר שכל הדבר הזה, כל היחידה הזאת של ה-70 חלקים, היא נפש אחת. זה נפש אחת. זאת אומרת שאנחנו אחדות אחת. יש כאן... עוד לא. אנחנו נקבל במעמד הזה, אנחנו מקבלים את הנשמה היתירת, אני רוצה אלוקי, אנחנו מקבלים שהוא... אולי יצא החוצה. מן השמה אחת. מה קרה? אני שמעתי את המים זורמים. אז יש לנו נפש אחת שמורכבת מ-70 כוחות, 70 כוחות של הנפש. אני לא נרד לזה עכשיו עד הסוף, אלא כדי של 70, אני רק אזכיר לכם שיש עניין של 70 אומות העולם, 70 פנים לתורה, יש הרבה עניינים עם ה-70, אז יש כאן 70 כוחות. עוד כמה חודשים אנחנו, אחרי פסח, תזכירי לי, שלא נפספס את זה הפעם, אנחנו גם נדבר על ה-70 כוחות האלה שאנחנו עושים את ספירת העומר. Mm-hmm. שאז אנחנו עובדים על הכוחות של הנפש האלה. Mm-hmm. יש לנו 10 ספירות, 7 שבועות, ועובדים על הכוחות של הנפש בכל השילובים האפשריים שיש. זה עבודה נורא מעניינת, זה עבודה מאוד עמוקה שאפשר... אפשר קצת ואפשר לעומק, אבל תזכירי לי שלא נפספס את זה הפעם, כי שנה שעברה עד שנזכרתי לדבר על זה, כבר היינו כבר כמעט בסוף. אז יש לנו, אתם יודעים, יש לנו 10 ספירות, חוכמה בינדת, אתם מכירים את זה? אתם יודעים את כל הספירות? לא ניכנס לזה עכשיו, כי כבר אנחנו, מאוחר לנו ואנחנו רוצים זה. אנחנו כבר באמת מאוחר, אני לא יודעת אם חכה. אז זה לא מסודר, אנחנו עפות. זה מסודר מצוין.
אז בשיחת שבת של פרשת שמות בתפשין ממבה, הרבי מלובביץ' דיבר על הקשר בין המילה שמות לפרשה שמות, ועל הקשר שיש לגלות מצרים. אז בואו נדבר קודם על העניין של השמות. הוא אומר שהשם של האדם הוא פרדוקס. בתוך השם של האדם יש פרדוקס בתוך השם עצמו. למה? כי כלפי חוץ זה שום דבר, זה אמצעי זיהוי, מלזהות אותך. כלי הבחנה בין אחד לשני, אתה זה ואתה זה. אבל זה לא מלמד שום דבר על הכישרון של הבן אדם, על האישיות של הבן אדם, על המהות שלו, כי הרי הרבה אנשים גם נקראים באותו שם. גם אם אין ביניהם שום דמיון, יכול להיות להם את אותו שם, זה לא אומר. אבל הוא אומר שבמבט עמוק יותר, השם עוד הפעם קשור לנפש ולמהות של הבן אדם עצמו, וכשכל פעם שקוראים בשם של הבן אדם, נוגעים בנשמה שלו, נוגעים בנפש שלו, נוגעים במהות שלו. וכשנוגעים במהות שלו, זה גורם לבן אדם להרגיש טוב יותר. את זה אני שמתי לב דרך אגב אצל האמריקאים, הרבה יותר מאשר אצלנו אצל הישראלים, שמכירים, נגיד אצל האמריקאים, מכירים, אומרים נעים מאוד איך קוראים לך, איך קוראים לך, והם דואגים במשפטים הראשונים של השיחה להשתמש בשם שלך 100 פעם. מה? אבל 100 פעם, חוזרים על השם, וחוזרים על השם, וחוזרים על השם. אוקיי. אז אני אומרת, אוקיי, מצד אחד זה תרגיל לזכור את השם, אבל מצד שני יש כאן עניין של המון תשומת לב שאתה נותן לבן אדם השני, בכל פעם שאתה מזכיר את השם שלו, שוואלה, זוכרים את השם שלי, וואלה, זוכרים את השם שלי. זה נותן הרגשה טובה. יש בזה משהו שקוראים לי בשם שלי, יש בזה משהו. כן, יש בזה משהו. והוא אומר שלמעשה, השם מושרש כל כך עמוק בנפש, שאם חס וחלילה האדם מתעלף, לחישה באוזן של השם שלו יכולה להשיב אותו להכרה. מה? לקום בבוקר, להעיר ילד, לוחשים לו את השם שלו, ברגע. אני אנסה את זה מחר בבוקר. הם לא קופצים מהמיטה, אבל אוקיי, הוא מדבר לא על שינה, הוא מדבר על התעלפות. הוא מדבר על התעלפות. אילפון זה משהו אחר. אז בוא נראה שני דברים. אחד, למה הרבי מלובביץ' משתמש בביטוי השם מושרש בנשמה, האם לשם יש שורש? ודבר השני, מה זה הקטע הזה של הלחוש באוזן? כאילו, מה קורה פה? אז בוא נתחיל עם המושרש. אז קודם כל, השפה העברית, השפה היחידה שיש לה שורשים, על אמת, שיש לה מילים שלה שורשים. עד כדי כך שיש לה שורשים שכשאנחנו משחקים, הילדים שלי נורא אוהבים, למרות שהם לא גדלו בבית ספר שעברית, שאנחנו משחקים סקראבל, הם אוהבים לשחק סקראבל בעברית. למה? למה מחברים שתי אותיות שמילה. שתי אותיות יוצא מילה. הם אוהבים את זה, באנגלית אי אפשר. נתקעים בסקראבל באנגלית עם לוח חצי ריק. שתי מילים פה, שתי מילים שם, זהו, אי אפשר יותר להמשיך את הסקראבל יותר. בעברית אין מצב, הם מלאים את הלוח עד הסוף. שתי מילים, שתי אותיות יוצרות מילה. כי השפה שלנו מושרשת על שורשים. אז בשיחה לפרשת בראשית, הרבי מלובביץ' מסביר את העניין. הוא אומר, לכל נברא ונברא גשמי בעולם הזה, יש שורש ומקור רוחני בעולם העליונים. אוקיי? ויצירת הקשר הזה בין הנבראים הגשמיים לבין המקור והשורש שלהם בעולם הרוחני, זה היה העבודה של, אמרנו, האדם הראשון בגן עדן. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולכל עוף השמיים ולכל חיית השדה. האדם הראשון קרא, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא בפה, במאמרות, האדם הראשון קרא והמשיך, משך והוריד את השפע הרוחני מהשורש למעלה של הנברא לתוך הנברא הגשמי עצמו. אז אכן יש שורש לשם. ומכיוון שהשם קשור עם הנשמה, אז יש שורש בנשמה. שאנחנו מבקשים זיווג הגון משורש נשמתו. נכון? אנחנו מבקשים זיווג הגון שמישהו, מתפללים למישהו על שידוך, זיווג הגון, הגון משורש נשמתו. שיהיה לו שורש, שמי שיזדבק לו, שיהיה קשור על אמת בשורש הנשמה שלו. אוקיי? אז עוד הפעם, בערך לשון הקודש, באנציקלופדיה הזאת, באספקלריה, אשלה הקדוש כתב ככה: וכאלה רבות מורות על עניין רוחניות האותיות, אפילו בכתיבתן לבד, לא כן שכן בקריאתן,
אוקיי? הכוח הרוחני לא רק בכתיבה של האות, אלא גם בהגייה של האות. והעניין בכתיבה, האותיות שקבועות בפה, זה הופך אותם למשהו גשמי. אוקיי? אז הן נקראות על פה, הן להיות רחונות. אנחנו כותבים אותם, זה גשמי, אומרים אותם, זה רוחני. ותדע שמכל ההתחברויות של האותיות הקדושות האלה נעשות תיבות, והרוחניות של התיבה הזו הוא עניין גדול מאוד למעלה. זה מה שהוא אומר. שכל הטובות האלה שיש לנו למעלה, וכל מה שיש לנו כאן למטה בגשמיות, זה התפשטות והשתלשלות של השפע הזה, של הרוחניות שנמצא לנו למעלה. זה מה שאומר השלה הקדוש. וכל המקור של זה באותיות ובאופן שבו הן מתחברות ביחד. ומה הקטע של ללחוש באוזן? כתוב שבשנת תף חט, שזה הייתה 1648, 50 שנה לפני שנולד הבעל שם טוב, פרץ המרד הקוזאקי בפולין. התחילו פרעות ופוגרומים מאוד גדולים ביהודים, קראו לזה פרעות תחתת, כאילו תף חט, תף תת. 1648-1649. עכשיו, כתוצאה מזה היה חורבן של קהילות, והמצב הגשמי והרוחני של היהודים היה על הפנים, היה להם מאוד קשה. גם מבחינה כלכלה, לא היה להם כסף, הם היו, הרסו להם, גנבו להם. וגם מבחינה נפשית, הם היו במצב שהחסידות מגדירה אותו במצב של אילפון, כמו בן אדם שהתעלף, בלי כוח. התעלף ושקע בתרדמה. רבי פנחס מקוריץ אומר שהנשמה של הבעל שם טוב ירדה לעולם כדי להאיר את הנשמות של בני ישראל שהתעלפו, להאיר אותם מהאילפון שלהם. והרבי מלובביץ' שמסביר, כמו שאדם שהתעלף קוראים לו בשמו הפרטי כדי לעורר אותו, כיוון שהשם קשור לשורש למהות, והמהות הרוחנית, בניגוד לגוף, היא תמיד הרע. אז גם אם הגוף במצב של אילפון, הנפש, הרוח, הרע. אז אם לוחשים לה באוזן, היא נזכרת, והיא נותנת אנרגיה, והיא מהירה את הגוף. זאת המצב הרוחני שלנו. והוא אומר שגם הבעל שם טוב היה אותו דבר מבחינת לחישה לעם, זאת אומרת, כל העניין של תורת החסידות שירדה יחד עם הבעל שם טוב, זה להביא משהו חדש לעולם שלא היה קודם כדי להאיר את עם ישראל, את היהודים. וימת יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. אז עוד הפעם, לא סתם התורה מונה לנו עוד הפעם את השמות, היא רוצה ללמד אותנו את הקשר שיש בין הקושי של הגלות להתנהגות של בני ישראל. יש קשר, זה לא לבד קרה. כי אפשר היה להיות בגלות בלי להיות בשיעבוד. לא היה חייב להיות מכת מצרים, הגלות הזאת. אפשר להיות בגלות גם בלי לסבול כל כך מהמצרים. עכשיו, אני דיברתי על זה בסוכריה של שבת האחרונה, אבל אני יודעת שלא כולם קוראים אותה, וזה גם חשוב לי לחזור על זה. אז פרשת ויחי שסגרה את חומש וראשית, מתחילה במילים, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ורשי מפרש מאוד מוזר, ויחי יעקב, למה פרשה זו סתומה? לפי שכיוון שנפטר יעקב אבינו, נסתממו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השיעבוד שהתחילו לשעבדם. קודם כל, זו לא הפרשה הסתומה היחידה בתורה. למה רשי בכלל מציין את העניין של הפרשה הסתומה? מה זה פרשה הסתומה? פרשה הסתומה זה אומר שיש בינה לבין הפרשה הבאה מרחק רווח של 9 אותיות. זה פרשה סתומה. ככה זה נקרא. פרשה פתוחה, פרשה פתוחה זה אומר שהפרשה נגמרת ולא יודעת כמה רווח נשאר, אבל הפרשה הבאה מתחילה בשורה חדשה. כאילו עושים enter. בשורה חדשה. זה פרשה פתוחה. המיוחד בפרשה הזאת היא שהמרחק, לא סתם זה פרשה סתומה, המרחק בין הרווח, בין פרשת ויגש וויחי, הוא כלום. יש רווח של אות אחת. זאת אומרת, היא סתומה ונוס. סתומה לגמרי. מה? סתומה לגמרי.
אז בפרשת ויגש בני ישראל ירדו למצרים, בפרשת ויחי, שזה האחרונה לפני זאת, אנחנו נפרדים מיעקב, אבל עדיין, בזמן של פרשת ויחי, יש עוד 54 שנה, עד שכל האחים ויוסף ימותו, ולפני שיקום מלך חדש על מצרים שלא ידע את יוסף. אז למה רש"י מדבר עכשיו על זה שהתחילה צרת השעבוד? במקום הזה, בנקודת זמן הזאת, יש לנו עוד 54 שנה עד שזה מתחיל. למה רש"י מדבר על זה עכשיו? ואז אני אגיד לכם ככה. היה לנו בשבוע שעבר את צום עשרה בטבת, ביום חמישי, נכון? ויש לנו עוד מעט את צום י"ז בתמוז. ואחר כך יש לנו את צום תשעה באב. שלושה צומות שכולם קשורים ל... סליחה? לצומות. כן, אבל זה לא... שלושה צומות שקשורים למה? לחורבן בית המקדש. איך זה קשור לנו? עשרה בטבת התחילה מצור על ירושלים. י' ז' בתמוז נבקעה החומה. הצליחו לבקוע את החומה של העיר של ירושלים. ותשעה באב חרב בית המקדש פעמיים. פעמיים בתשעה באב. זאת אומרת, אפשר היה להגיד, אוקיי, בשביל מה צריך גם את הצום הזה, גם את הצום הזה וגם את הצום הזה? הרי כל הצומות מדברים על חורבן בית המקדש, אז צמים בתשעה באב וזה כבר מכסה את הכל. אפשר לצום בתשעה באב ולהזכיר את זה שבי"ז בתמוז נבקעה החומה ובעשרה לטבת התחיל המצור. למה לזהות את ה... למה להתחיל עכשיו? אבל לזהות את התהליך, לא? נכון, בדיוק. אנחנו רוצים, אנחנו בדיוק רוצים, בדיוק רוצים, על זה לשים דגש, כי אנחנו, הצום הוא לא בשביל להתאבל. הצום, אנחנו חוזרים למחברים את זה, הצום הוא כדי לעשות תשובה. למה? כי בית המקדש חרב, נגיד השני, על מה הוא חרב? על שנאת חינם. אז כדי שאנחנו רוצים לתקן, כדי שיבנה בית המקדש השלישי, להבין, אנחנו צריכים, שלא תהיה שנאת חינם. נכון? מתי להתחיל? ביום שבית המקדש חרב? לא. לא. צריכים להתחיל לפני זה. אם בעשרה בטבת כשהתחיל המצור על ירושלים, בני ישראל היו מתעוררים ומפסיקים שנאת החינם, והיו מתקנים, לא היה חרב בית המקדש, לא היה נחרב בית המקדש. אז אנחנו בעצם מזכירים לעצמנו, מעשרה לטבת, העניין של לחסות תשובה, לתקן את מה שהתקלקל. אנחנו לא צמים בשביל להתאבל. אנחנו צמים כדי להזכיר לעצמנו מה צריך לתקן. איפה התחילה הבעיה? איפה התחילה הסכנה? שם בהתחלת הסכנה, אם היינו מפסיקים את זה אז, לא הייתה נפרצת החומה ולא היה נחרב הבית. אוקיי? אז בעצם... ולא היה שיעבוד. מה? ולא היה שיעבוד. ולא היה שיעבוד. למה אנחנו אומרים שממה התחיל השיעבוד? כתוב, וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, יעקב ביקש הרי שישבו בארץ גושן, למה? כדי שיהיו מופרדים מהמצרים, נכון? שלח את יהודה לפניו שיפתח בתי מדרשות בארץ גושן. אבל מה כתוב? ויאחזו בה ויפרו וירבו מאוד. זאת אומרת, בני ישראל התחילו להתערות עם המצרים. עם המצרים התחילו להתערבב איתם. נאחזו בקרקע. עשו לעצמם אחוזה. כבר לא היו כאן הרעי, אני לא זמני כאן, אני קבוע. אני נאחז בקרקע, אני מתיישב. איך אנחנו יודעים שהם התערבבו מהמצרים? אנחנו נראה את זה אחר כך, שביציאת מצרים אמרו לנשים, השאילי אישה משכנתה. אני יודע בדיוק איפה התכשיטים. סליחה, השאילי אישה משכנתה. זאת אומרת שהשכנה שלה הייתה מצרית, נכון? ואחר כך הקדוש ברוך הוא אמר לנו לסמן את המזוזות. למה לסמן את המזוזות? אם אנחנו גרים בנפרד מהם, למה אנחנו צריכים לסמן את המזוזות? כי אנחנו לא גרנו בנפרד מהם, כי היינו מעורבבים איתם. זאת אומרת, שרש"י מציין את זה, את תחילת השיעבוד, את צרת השיעבוד, מתי? בפרשת ויחי, כשיעקב כבר במצרים, והוא אומר, הנה, אתם ירדתם למצרים ועכשיו התחלתם להתערבב, זה עשרה בטבת שלכם. פה זה התחיל. אם פה הייתם עוצרים, אם פה לא הייתם מתערבבים, אם פה הייתם נשארים, אתם בארץ גושן, כל זה לא היה קורה. לא היינו מגיעים לשם. וזה הקשר שיש לנו בין זה לזה. מה? צריך גטו. צריך גטו. זאת אומרת, הזהות היהודית שלהם נחלשה, כי הם היו עיוורים לתהליך. הם לא ראו את התהליך, הם לא ראו את השתלשלות הדברים.
ולכן יש לנו את הצומות האלה, להזכיר לנו כל פעם מחדש, לשים לב להשתלשלות של הדברים, לעצור את הדברים לפני שהם מגיעים לנקודת אל חזור, לפני שכבר קשה, לפני שזה לפעמים אפילו בלתי אפשרי לתקן. כתוב, טוב אחרי דבר מראשיתו. מה זה אומר? שאנחנו יודעים את הסוף לפי הראשית. אם זה מתחיל טוב, זה ייגמר טוב. אם זה מתחיל לא טוב, רוב הסיכויים שזה ייגמר גם לא טוב. אלא אם כן, נשים לב בתהליך ונעשה חישוב מסלול מחדש וללכת למקום אחר. אז עכשיו שאנחנו בפרשת שמות, אנחנו מבינים שבסדר, חורבן הבית התחיל משנאת החינם, ואנחנו מבינים את העניין של הצום. פרשת יחי מלמדת לנו לחפש את המקור לבעיה, את השורש של הבעיה, עוד הפעם שורש, את השורש ואז לשנות אותו. ועכשיו אנחנו מבינים בפרשה הזאת שיש לנו עוד עניין. מה העניין? הגלות התחילה בהתערבות פיזית, נכון? של בני ישראל עם המצרים, שהם השכנים וזה. אבל תחילת הגאולה במה התחילה? בשמירה על הזהות שלנו. גם פה יש לנו התחלה. טוב ראשית דבר, טוב אחרי דבר מראשיתו, גם פה זה התחיל טוב. שמרו על השמות ולכן הייתה גם את הגאולה. יכלה להיות הגאולה. כי אם לא היו שומרים והיו מתערבבים עד הסוף, את מי היו מוציאים ממצרים? לא היה את מי להוציא. אז השמירה על עצמנו מפני התבוללות מתחילה במה? בלשמור על השם. בכזה דבר קטן. בלשמור על השם, על המהות, על הזהות, על השורש הרוחני שלנו. השם שלנו, במיוחד בעברית, שקשור לכאלה עוצמות שמה למעלה, זה לא דבר של מה בכך. אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא מבינים את זה, אבל אנחנו מבינים כן משהו קצת עכשיו אולי על זה, שיש עניין כאן. התחילו להתבולל בזה שהתערבבו פיזית, אבל נגאלו כי שמרו על השם. אוקיי? יש את העניין של התחלה. אז מה הקשר בין שמות לגלות מצרים? הוא אומר הרבי מלובביץ', השם מסמל שני קצוות, דבר והיפוכו. כינוי סתמי מול גילוי של עצם הנפש. וזו הסיבה שפרשנתנו נקראת שמות. המילה הזאת מתארת את המצב של ישראל בגלות. מצד אחד, הזהות היהודית שלנו, כבנים של הקדוש ברוך הוא, נעלמת ונסתרת, עד שעלול להיות מצב של דמיון בין יהודי לגוי. הללו היו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, כתוב במחילתה, נכון? מצד שני, גם בגלות, יש לנו את היכולת לעורר את המהות היהודית הפנימית שלנו, זאת שנשארת דבוקה ומחובקת עם הקדוש ברוך הוא, ולא מושפעת בכלל מהקשיים של הגלות. איך? אמרנו, עם השם, עם הקטע של השם. אז הכוחות שתמונים בשמות שלנו, הם גם חיוביים וגם שליליים, וגם שאנחנו עובדים איתם, אנחנו כל הזמן אומרים, שבן אדם לא מקבל כוחות, לא מקבל ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. נכון? מאיפה הכוחות שלנו הרבה פעמים מגיעים? מהשמש שלנו, מהכוחות שיש לנו, שמשתלשלים למעלה, שלא תמיד אנחנו בכלל מודעים אליהם. תנור הבנן, מסכת נידה, שלושה שותפים יש באדם, קדוש ברוך הוא, ואביו ואמו. יודעים מהארי הקדוש, אנחנו יודעים שכשהורים נותנים לילד שלהם שם, מתנוצץ בהם רוח הקודש, הם אפילו לא יודעים את זה. הם נותנים שם שמתאים למהות הפנימית של הילד שלהם, בלי שהם אפילו יודעים שזה קורה. הוא כותב, הם ייתנו על פי החלטתם, והקדוש ברוך הוא יכוון אותם ממרום שלא בידיעתם. אבל זה לא סתם שאנחנו בוחרים שם זה ולא אחר. לא סתם עוברים ביחד שמות וזה, זה לא, זה לא, אוי, זה דווקא כן. מה אם זה שם מוזר שסתם המציאו כמו פרדיננד או גשם? כי אני חושבת שכאן יש מניעים זרים, אני לא חושבת שיש כאן עניין של באמת להתכוונן לחפש שם שמתאים לילד. הרבה פעמים אנחנו כהורים עושים הרבה פעמים שגיאות בזה שאנחנו עושים את הצרכים שלנו לפני הצרכים של הילדים שלנו. גם במקרה הזה זה נראה לי אחד מהם. אני לא יודעת את הכוח של שם. אם הייתי יודעת אז גם הייתי. מה שבחר, הנה. אבל אומרים ששום זה שום דבר לא טעות. אבל נשמה, אבל הנה. אני לא רואה את כוח של שם. כי הכוח, את חייבת השם, והשם יש לו את הכוח. אבל... לא, כאילו, הייתי בוחרת שמות יותר מין, יותר... קודם כל, תמיד אפשר להוסיף שם.
כתוב במדרש תנחומה, את מוצא שלושה שמות שנקראו לו לאדם, אחד מה שקוראים לו אבי ואמו, ואחד מה שקוראים לו בני אדם, ואחד מה שהוא קונה לעצמו, וטוב מכולן מה שהוא קונה לעצמו. זאת אומרת, יש את השם שאבא ואמא נתנו לי, יש שם שאחרים קוראים לי, אבל איך שבן אדם קורא לעצמו, זה משהו. זה מה שהוא. אז בוא נאחל לעצמנו שנדע להשתמש בכוחות הרוחניים שלנו, שאנחנו מחוברים אליהם עם האותיות שלנו והשמות שלנו, שנביא את עצמנו לביטוי בצורה הכי טובה שיש, שנמצא את התמצית של עצמנו, של השם, שניתן מעצמנו את מה שבאנו לתת לכאן עם השמות שלנו, שנדע לרתום את הכוחות שלנו לצורה חיובית, זה לא תמיד פשוט, וגם לרתום את הכוחות החיוביים שבאנו, לעזור לנו עם הדברים הפחות חיוביים שבאנו. אנחנו בחודש טבת, חודש טבת, היום הירח מלא, ראיתם איזה ירח? יש לנו היום חבל על הזמן. כן, לא ראיתי. אז שנצא אחר כך, תסתכלו. כן, הוא... אז חודש טבת זה מהמילה טוב, אז שנדע לראות את הטוב בעצמנו ובכל אחד אחר, והשיר שלנו היום כמובן, לכל איש יש שם, שכתבה זלדה, שהיא דרך אגב הייתה אחיינית של הרבי מלובביץ', אבא שלה ואבא של הרבי מלובביץ' היו אחים. וואו. והיא כתבה ככה, לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים. וזלדה זה טנק, לא? זלדה שניאורסון. וישובסקי. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו. ונתן לו האריג. לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים, ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות, ונתנו לו שכניו. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו, ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו, ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לו חגיו, ונתנה לו מלאכתו. לכל איש יש שם שנתנו לו תקופות השנה, ונתן לו עברונו. לכל איש יש שם שנתן לו הים ונתן לו מותו. אז נכון שבדרך כלל מנגנים את השיר הזה בימי זיכרון וזה, אבל זה לא כזה שיר רע. בגלל הקטע של המותו בסוף, ואנחנו רגע דיברנו על זה בשיעור, שדווקא אחרי המוות מתגלה השם של הבן אדם. אז את השיר הזה הלחין חנן יובל. זה דבר כזה אחרי מות קדושים. כן. אז חנן יובל הלחין את השיר הזה ב-1974. אהוד מנור אמר פעם על חנן יובל, שאם הוא היה יכול לשיר, הוא היה רוצה לשיר כמוהו. רגע. זה נגמרה הקלטה? לא נגמרה הקלטה. לא, אני רוצה לבטל את זה, אוקיי. Bye. Ella and three. Three, five.
התחברתי לשום משפט עדיין. עוד לא? שלחתי לך הרבה. לא, ואת רבויה בצל. את רבויה בצל. כן. וטל, טל זה עוד שם... דו, אני יודעת, אבל זה עוד שם של נכון, אומרים שה... I know, אבל יש לזה עוד פירוש בתורה, מה אני אומרת על טל? כן. That's very...